בוקר טוב לכם, צופים וצופות יקרים. אנחנו התחלנו לשעתיים הקרובות, אני ורועי וולף איתי. תשמע, רועי, אני קודם כל, אתה יודע, פתחתי את הבוקר ככה עם דרישות זעזוע. השמאל רוצה שאנחנו נזדעזע מהחיקוי של טופז לוק. טופז לוק אתמול חיכה את אמנון אברמוביץ' וכולם נורא מזועזעים איך אפשר לחכות עיתונאי כמו אמנון אברמוביץ'. אז קודם כל אני רוצה להגיד לחברים שלי בשמאל, ויש לי שם באמת חברים טובים שאני מאוד אוהב, ואני רוצה להגיד להם, א', אברמוביץ' לא עיתונאי לדעתי. זאת אומרת, יש לו תעודת עיתונאי והכל, אבל לדעתי הוא תואם לנו, לא עיתונאי. אנחנו רואים את כל הפשלות שלו, ואת כל הדיווחים השקריים שלו, ואת כל התעמולה שלו. אז קודם כל, לא ניסו לחכות עיתונאי, ניסו לחכות אומלן. דבר שני, אני את כל הזעזועים שלי כבר השתמשתי בהם כשעשו מיאיר נתניהו חרצוף בגיל 4. לא נשארו לי זעזועים, תקשיבו, נגמר לי הכל. אני מאז עוד לא חידשתי את המלאי, מדי פעם קצת חידשתי והזדעזעתי על כל מיני דברים שאתם עושים למשפחת נתניהו ושאתם עושים לכל מיני אחרים. אז חברים יקרים, את הצביעות הזאת אנחנו מכירים, ואנחנו סיימנו לשחק במגרש הזה שכל פעם שרוצים שנזדעזע ממשהו אנחנו מיד מזדעזעים. לא, אני לא מזועזע מזה. טופז לוק חיכה עיתונאי שכל יום משמיץ את משפחת נתניהו, את ראש הממשלה, מדבר שטויות, אנחנו רואים את כל התחזיות שלא התממשו. חברים, הכל בסדר, תרגעו, תנו לנו להזדעזע ממה שאנחנו רוצים להזדעזע, ולא להזדעזע ממה שלא רלוונטי, ואולי קצת אתם גם תזדעזעו ממה שאנחנו מזדעזעים. מה אתה אומר, רועי? אתה גם מזועזע? תשמע, אני מזועזע, אבל יש פתרון נורא פשוט לכך. יש עודף חקיקה במדינת ישראל. בואו פשוט נעשה חוק שמגדיר מה מותר ומה אסור לצחוק. הרי אני נותן פה הצעה לכל אחד מחברי הכנסת שנמצאים היום בכנסת, להציע עוד היום הצעת חוק שמגדיר בהצעה. מותר לצחוק א' על האנשים האלה, ב' מה מותר להגיד עליהם, מה אסור להגיד עליהם, ואז קדימה. זה הפתרון לכל תעלול כמו שנאמר. כן, יפה. אז יש לנו הצעת חוק חדשה, אולי מישהו ייקח אותה אליו. טוב, אנחנו רוצים לדבר עם יגאל דילמוני, מנכ״ל מוצאת יש"ע, הוא עוד לא על הקו, אז אנחנו תכף נדבר איתו. רועי, אנחנו רוצים לדבר על תופעת החיסונים בקרב ערביי יהודה ושומרון. אתה יודע, זה לא רק ערביי יהודה ושומרון, זה לא רק אותם פועלים שנכנסים לישראל הקטנה, שעוברים את הקו הירוק, וזה לא רק אלה שנשארים שם, זה גם השבחים. זה גם השבחים, וזה גם אנשים שנמצאים, יש ערים שהם ערים משותפות. ויש פה נושא שהוא בעייתי לחלוטין, כי זה לא, אנשים בעצם מתערבבים אחד עם השני. ואם יש החלטה שבעצם כבר מחסנים עובדים זרים או אנשים אחרים, אז בעצם מה ההבדל בין האנשים שתושבי הרשות לבין עובדים זרים או אנשים וכדומה? גם אנחנו נדבר עם שפי פז על העובדים, אנשים גם שוהים לא חוקיים בתל אביב, שבכלל הקימו להם מתחמי ענק שם בתל אביב. אז אני בעצם שואל אותך, ארז, מה ההבדל בינם לבין אותם אנשים ספציפית? תראה, שוב, שאלה קשה. אתה יודע, קודם כל בדרום תל אביב, כל המסתננים הם קודם כל כולם שוהים בלתי חוקיים, או 99.9% ועדיין מחסנים אותם. בודדים אולי שמדינת ישראל נתנה להם מעמד של מבקש מקלט. כשאנחנו מדברים על ערבי יהודה ושומרון, אנחנו מדברים על שבחים, אנחנו מדברים על, אתה יודע, אני כשאני מגיע לפה עכשיו ב-10 בבוקר, אז אני לא רואה שבחים, אני לא רואה את אותם ערבי יהודה ושומרון שמטפסים על החומה ועוברים, אבל כשאני מגיע לפה ב-8 בבוקר ואני יוצא מהבית מוקדם יותר, אז אני רואה אותם כמעט כל בוקר, רואי, ליד אלקנה, בין אלקנה לאורנית, יש מקום בחומה שהם מטפסים שם, יש להם חבל, יש להם כמעט למטה מגש עם פירות וירקות ככה שירדו ויקחו איזה משהו בשתייה קלה. ואחר כך ממשיכים בעצם לעבוד באותה מקומות שאתה אמרת, יש להם והם מגיעים לפה, הם מגיעים למסעדות, הם עובדים במסעדות, עכשיו המסעדות נפתחו בשעה טובה, והם מגיעים, וכמו שאתה אומר, הם מתחככים עם האוכלוסייה, והם לא מחוסנים, והם, ואף אחד גם לא יודע אם הם, יש להם קורונה או אין להם קורונה, אנחנו מכירים את הבעיות של הקורונה ב... תראה, היום אתמול בשטח של הרשות הפלסטינית דיווחו שיש כמעט 2,000 נדבקים ביום. 2,000 נדבקים ביום רק בשטחים שם כביכול.
עכשיו, ביהודה ושומרון, השטחים שם קוראים יהודה ושומרון. נכון, צודק, צודק לחלוטין, ביהודה ושומרון. והשאלה שלי, האם אתה יכול גם להציע הצעה אחרת? אתה לא רוצה לתת, בואו אולי נמכור את זה. אולי במקום להגיד, חברים, אנחנו לא נותנים, אבל מי שרוצה לשלם $30 שאנחנו משלמים על זה, יועיל בטובו, ואני אומר לך ש-90% מהם, 80-90% יבואו ויגידו, אוקיי, אני רוצה לקנות את זה. לפני שהם קונים את זה, הם צריכים לשלם לנו עוד כספים, חובות של חברת חשמל. אז הנה פתרון, אז הנה פתרון. בואו נקזז את הסיפור, ונגיד, אנחנו מוכנים לחסן אתכם, ונוריד בבקשה את החובות שאתם חייבים, חברת חשמל וכדומה, נוריד. הם כבר חייבים לנו, רואי. נוסיף עוד חוב. עוד חוב, תוסיף עוד חוב. נוסיף עוד חוב. שלא ישלמו אותו. שלא ישלמו אותו גם אחר כך בכל מקרה. בדיוק. השאלה איזשהו פתרון יצירתי אנחנו יכולים להציע, כי בסוף בסוף זה פוגע בנו, או בכל תושבי מדינת ישראל בכלל, לא תוכל לעצור את תופעת השב"חים בכלל, זה משהו שאפשר לדבר עליו בסיסמאות. עכשיו יש בחירות, אז אפשר להגיד את זה חופשי, כמה שאתה רוצה, אבל בסופו של דבר, אין לך ברירה, אלא לחשוב על איזשהו פתרון יצירתי, למכור, לייצר עוד חובות שבעצם לא יחזרו בסוף, משהו שתרגיש טוב עם עצמך, בסדר, אבל פתרון חייב להגיע. טוב, תכף נדבר גם עם יגאל דילמוני על הנושא של חיסונים של שפי פז, יש לנו את שפי פז על הקו? תכף נדבר גם עם יגאל דילמוני על הנושא של חיסונים של ערבי יהודה ושומרון, וגם עם שפי פז על הנושא של החיסונים, ובכלל כל העניין של... כן, אני בדיוק פה, במתחם כרגע. שפי איתנו, הנה שפי פז איתנו, בוקר טוב לך, שפי פז. בוקר טוב, אני בדיוק עכשיו בנווה שאנן, מול המתחם של החיסונים. אם אתה רוצה לשאול שאלות. נו, הם באים להתחסן. יש תורים, יש תורים? לא, האמת, כן, תורים עצומים. תראה, האמת בנושא הזה של החיסונים, יש לי להגיד דבר אחד. אני בעד החיסונים לגמרי, משום שאנחנו חיים בקרבם. לא הם בקרבנו, אנחנו בקרבם. אבל אני מאוד מאוד מתנגדת לעניין שפתחו למתחם חיסונים נפרד בדרום תל אביב, רחוק מעין הציבור. זה מרגיז אותי. למה זה מרגיז אותך? כי זה רחוק מעין הציבור? כי הציבור לא יודע על זה? חולדאי לא רוצה את התורים האלה מתחת לבית העירייה. זו התחושה שלי. הם לא רוצים שאנשים ידעו, יראו מאות אנשים מגיעים, את שזה עומדים בתורים, כולם נראים בצבע אור אחר או זרים, כי יש פה גם זרים ממזרח אירופה. הוא לא רוצה שידעו, זה מרוכז מדי, זה הרבה מדי. נוח לא עושים את זה בדרום תל אביב, כמו תמיד, כמו הכל, כן? שפי, כמה מסתננים? כמה מסתננים היום יש בארץ בכלל להערכתך, וכמה מהם בדרום תל אביב? זה שאלה נורא קשה, לפי הנתונים של רשות ההגירה, מבוגרים, יש 30,000+, אבל אנחנו מדברים על סודנים ואריתראים, תוסיף עליהם עוד כמה עשרות אלפי מערב אפריקאים וכדומה, מבחינתי אין הבדל בין קונגולזי או ניגריה שנמצא פה שלא כחוק או בין אריתראי או סודני, תוסיף על זה עוד עשרות אלפי גיאורגים, אוקראינים, מולדבים וכדומה, תוסיף על זה פיליפינים ששכחו לחזור הביתה שנגמרה להם הוויזה, יש איזה 150,000 אני חושבת. אני פשוט לא ליד המספרים. שפי, האם בשנים... הילדים. האם בשנים האחרונות יש ירידה בכניסה? אין כרגע כניסה מאריתריאה וסודאן, למעט בודדים פה ושם, אתה יודע, מנסים לחצות את הגבול מלבנון, ממשיכה כניסה ממזרח אירופה. וממשיכה השיטה הזאת של להגיע לעבוד, וכשנגמר את הוויזה, פשוט לרדת מתחת לרדאר. אתה יודע מה, הם אפילו לא יורדים מתחת לרדאר, כי הם מקימים משפחות, והילדים נכנסים למערכת החינוך, זאת אומרת שהם רשומים, הם ידועים. כן. אבל מתחת לרדאר, כי אין רשות הגירה, אין מי שיעבוד. אי אפשר לגרש אף אחד, כי בתי המשפט לא נותנים, אתה יודע, אתה מכיר את כל הסיפור הזה. זה הולך ומסתבר. כן. תגידי, אוקיי, אז יש את החיסונים, יש לך נתונים כמה מהם באמת מתחסנים? הם רוצים להתחסן? הם רואים בזה יתרון עבורם? אני לא יודעת כמה הם רוצים, או עוד כמה המעסיקים דורשים. אני מניחה שיש גם וגם וגם וגם, אוקיי? חלק גדול מהמעסיקים שלהם זה הם עצמם, אגב. כן, אני לא יודעת אם פה החבר'ה מתחסנים. חלק גדול מהם מתחסנים כי המעסיקים רוצים לחזור לעבודה. עכשיו הסגר הכל נגמר, והמעסיקים דורשים כמובן את חיסון, חלק מתחסנים כי בתי הספר מבקשים, זהו, וחלק אני מניחה שגם מתחסנים כי הם רוצים להתחסן,
אוקיי? אגב, לגבי... אנחנו שמענו המון פעמים את המשפטים של הקורונה הזה של הלבנים, ולא מפחד אותנו, אבל כנראה שהיו עוד די הרבה חולים בקרבם, והם הבינו. לגבי הקפדה על הנחיות, תמיד מדברים על מגזר חרדי, ערבי, מה רק לגבי הקפדה על הנחיות, מסכות, משהו, ריחוק? מהרגע הראשון שהתחיל הסיפור, הם הפרו את כל התקנות. אנחנו צילמנו המון, פשוט התקשורת לא רצתה להראות את זה. לא נשאר לך מקום בפלאפון. נכון, לא, אני מורדה הכל לכונן. בסדר. למשטרה יהיה נוח אחר כך לקחת את הכונן ושצחות באמת. תקשיב, מהרגע הראשון היו פה התקהלויות, החמרות, כל הזמן עבדו, פיראטית, אתה מבין? יש להם שיטות, הם סוגרים את התריסים, יש להם בחוץ זקיף, יש להם מצלמות, יש להם המון שיטות, כאילו, אתה יודע, לעקוף את התקנות, התקהלויות בגינות, בלי מסיכות, גם לא עקפו פה, באמת שלא, לא הייתה פה שמירה על תקנות. כי גם אין להם צורה, לא מרגישים חלק מהחברה, הם לא מרגישים שום סולידריות, אמרו לנו שוב ושוב ושוב, קורונה זה מחלה של לבנים, אני לא מאמין בקורונה. שוב, לא כולם, ברור שיש פה ושם, בעיקר ההורים לילדים שיותר הקפידו, לא היה פה. אבל גם לא הייתה אכיפה. כן, אבל היה שמי ש... ויש גם, וניתנו דוחות. אני רוצה להגיד לך שכן ניתנו דוחות. אבל לא גבו אותם, בלי. איש, אנחנו ככה, ראינו בעיניים שלנו שנותנים דוחות לאנשים, נגיד פותם. פורצים לחמרה, מגיעים לחמרה, קולטים שיש שם אנשים, מוצאים אותם החוצה, נותנים להם דוחות, אנחנו רואים אותם מול עיניים שהשוטרים קוראים את הדוחות וזורקים. לגבי דוחות לעסקים, אין לי מושג, מישהו יצטרך לבדוק את זה יום אחד, האם הם באמת נגדים או לא. תגידי, שפי, לגבי כל הנושא של איכון שבק על טלפונים ניידים, מן הסתם לא קיים שם, נכון? זאת אומרת, מי שחולה בקורונה צוחקת, מי שחולה בקורונה, ומי שצריך להיות בידוד, מסתובב חופשי במגע איתנו. נשמע, נראה לך שגם המשטרה מסוגלת לכפות עליו את הבידוד? נכון, אני יודעת שלי הייתה שכנה בבידוד, הגיעו שוטרים מדי פעם לבדוק. אני בדיוק, ארז, אני לפני השידור אמרתי לארז שפי שנתתי מחמאה, שאת שמרת על בטוח על כל ההכניות, כי את כל כך הרבה בבידוד, בזכות המעצר של המעצר בית שלך. כן, אני לא שמרתי. אז את היית שמרת ב-150%, אותך בדקו 100%. כן, והאמת שבדקו אותי. את 100% בסדר. והאמת גם שאני במהלך המעצר בית, עשיתי את החיסונים, כן? אז תגידי, אני רוצה... אני מחוסנים הוותיקים, כן. אני רוצה ללכת איתך רגע לנושא אחר. אני מבין למה את רוצה שהם... שהם התחסנו, כי אין מה לעשות, הם יכולים להסתובב עם קורונה במקומות העבודה שלנו, נכון, בינינו, ולהדביק, לא, וזה סכנה. לא, באמת, חשוב מבין. שהתחסנו, נקודה. כן, אני רוצה עכשיו ללכת איתך לנושא אחר רגע. כתבה אתמול על סקר שנעשה על ידי משרד הבריאות ועיריית תל אביב, שהראה בעצם ש85% מהמסתננים סובלים מרעב, מעוני. יאללה, יאללה, יאללה. אתה יודע, זה אחד הדברים... את ראית את הסקר הזה? כן, ראיתי. אוף, אוף, אוף. תגובתך. ראיתי. תקשיב. כל מה שצריך לעשות בשביל להבין עד כמה זה בלוף, זה לבוא להשתובב פה, אוקיי? לא רעבים. הם לא רעבים לכל הרוחות. אתם תסתכל על האנשים, הם לא רעבים. כולם שמנמנים. הילדים מסתובבים בסקיות חטיפים, הם, אנחנו רואים את העגלות של הסופר, מה שהם ממנים, אנחנו רואים את כמויות הבירה, אתה יודע כמה בירה רצה פה? אנשים רעבים, לא שותים בירה, הם קולים אוכל. עכשיו, אני לא אומרת שאין כמה מקרים, נגיד אפילו עשרות, אולי אפילו 100-200 מקרים, שמשפחות חד-הוריות, וזאת שאלה טובה, למה משפחות חד-הוריות, כי גברים עזבו, לקחו את הכסף וברחו, לקחו מענק ועזבו את הארץ, וככה נוצרו משפחות חד-הוריות. אני לא אומרת שאין פה בשביל משפחות חד-הוריות במצוקה כלכלית, אוקיי? אבל להגיד ש85% מהם סובלים מחוסר ביטחון כלכלי, אתה צריך רק לבוא לראות אותם. זה לא צריך כלום, מעבר לזה. מלא חנויות מכולת, כל חנות שנייה עם מכולת. נכון שבחורי, בחדר האחורי יש דברים אחרים, אבל פחות מחדים. ועדיין עיריית תל אביב...
ודני ראית על ימים חלקה למעלה מ-10,000 תווי מזון וכן. בבקשה, אנשים רעבים, כן? עושים הכל כדי... עושים הכל כדי להשאיר אותם פה. במקום, תראה, במקום לנצל את המצב של הסגר, של הקורונה, של ההבטלה, של הכל, ולהעיף אותם מפה, פשוט להעיף אותם מפה, אנחנו פרסנו להם רשת ביטחון. עכשיו, זה קשקוש מוחלט הרעב הזה, קשקוש מוחלט, אוקיי? אנחנו צריכים לסיים, שפי, רק מילה אחת פוליטית, מילה אחת פוליטית, אני מבין שאת תומכת... נכון, תפסתם אותי בדיוק בסיור, סיור עם מועמדים, מועמדים של הציונות הדתית, אנחנו פה בשטח. בגלל הפעילות שלהם בדרום תל אביב את תומכת בהם? בגלל שקרה, א', משום שיש לי שם חברים טובים. שנית משום שהם היחידים שמת אכפת להם כרגע. תשמע, אני הכל אומרת כרגע, ואני כל את יודע, אני כבר בהסתייגויות. כן, כבר למדתי הרבה לכך. כן. מכל המערכת הפוליטית, יש פה ושם חכים בודדים, אבל הם, את יודע, הם מעלים את הנושא, והם מתחייבים להילחם עליו. טוב. אז אני נותנת להם צ'אנס. ואני גם אוהבת את ה... אני בכלל, יש פה כל מיני דברים שקשורים למאבק הזה. ועכשיו אני הולכת פה עם שמחה רוטמן ומיכל, אני שכה את השם המשפחה שלה, לשאת שיעור. וולדיגר. כן. וולדיגר. ותודה רבה. תודה רבה. שפי פז, תודה רבה לך. תודה רבה. להתראות. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, כבר חוזרים, תישארו איתנו, נושאים מאוד מעניינים בהמשך. בוקר טוב, חזרנו אליכם, ועכשיו אנחנו עם יגאל דילמוני, מנכ"ל מועצת יש"ע, ידידי הטוב. יגאל, בוקר טוב. שלום ארז, צופים, מאזינים, שלום. תשמע, קודם כל ראיתי אתמול את התמונה שפרסמת ברשת, תמונה יפהפייה, לא אתה פרסמת, אבל אתה הוספת שם את היישובים, את המפציץ האמריקאי שטס בליווי מטוסים שלנו, מעל יהודה ושומרון, ואתה רושם שם איפה רחלים, ואיפה שילה, ואיפה מעלה לבונה, כן, וכל... כן. פשוט מקסים, כן. מדהים. האמת שראיתי את התמונה, ואני מסתכל על התצלום אוויר, ואני אומר, רגע, האזור ההררי הזה זה באזור... איזה אזור הררי יש שמטוסים חוצים בו? זה רק יהודה ושומרון, ואז אני מתחיל להסתכל, ואני מכיר קצת את היישובים. האמת שנפל לי הסימון איפה זה, על סמך אזור התעשייה של היישוב שילה, ועל סמך האתר הארכיאולוגי שילה, שהוא נמצא שם ליד, ומאז הפאזל הסתדר, והתחלתי לזהות את כל היישובים. באמת תמונה יפהפייה, תמונה יפהפייה. דרך אגב, אני רוצה להגיד פה משהו שלא קשור לנושא שרצינו לדבר איתך עליו, אבל ניר ברקת עשה תוכנית שיווק לתיירות במדינת ישראל. נכון. והוא אומר שאנחנו טועים בגישה שלנו לחלוטין, כי מראים את חוף הים ומראים אנשים בחוף הים, וחוף הים יש למיליון מדינות בעולם. במקום להראות את שילה, במקום להראות את ירושלים העתיקה, במקום להראות את כל האתרים ההיסטוריים ביהודה ושומרון, זה מה שאנשים נכון. מחפשים. חוף הים יש להם בכל העולם. אני כבר 25 שנה בעשייה הציבורית, התחלתי את דרכי בתחום התיירות, וזה ויכוח רב שנים בין הנורמליזציה לייחודיות. אני חושב שצריך לעבוד גם וגם, אבל אין ספק שהדגש היום, הדגש צריך להיות... תראה, אתה מפרסם את התמונה הזאת, אני אקח לדבר את התמונה הזאת, כן? שהתפרסמה גם בחול, אני יודע שהתפרסמה גם באתרים יהודיים אמריקאים. והם רואים מפציץ אמריקאי שהאף שלו יושב מעל שילה הקדומה איפה שעמד המשכן. זה עושה להם רגש כל כך חזק, זה מחבר להם את המדינה שלהם, שזאת אמריקה, ואת העוצמה הצבאית שלהם למורשת ולהיסטוריה התנכית של האזור. עכשיו, אם לא הייתה קורונה, זה היה מביא לפה אלפי תיירים. אני חושב שזה דבר נכון לשחק על הרגש הזה. אבל לא לשם להתכנס לו היום. יגאל, לגבי הפתיחה של אטרקציות ובכלל ביהודה ושומרון, הכל עכשיו נפתח, החל מאתמול בעצם? אנשים בכלל בתי... חלק נפתחו אתמול במקרה, דיברתי גם עם המנהלת של אתר שילה קדומה. הם התחילו לפתוח, יש כבר טפטופים,
זה חוזר לאט לאט, המצב קשה, צריך להבין, אנחנו היינו בעלייה מדהימה, מדהימה, של תיירות באזור שלנו. הגענו כבר למעל 2.5 מיליון תיירים, רובם תיירות נכנסת, שזה תיירות או נוצרית אוונגלית או יהודית, שבאים למשפחות ולראות את אתרי התנ"ך, והיינו בעלייה מדהימה, מדהימה. והקורונה כן. עצרה את הכל, עכשיו צריך לחזור חזרה. אני יכול להגיד רק לסיום הנושא הזה? שאיגל יודע, אני קשור לדברים ביהודה ושומרון, ואני יודע כבר על הזמנות לתיירות לפסח, אז זה יפה ומרגש ומשמח מאוד מאוד מאוד. איגל, בוא נעבור לנושא שלשמו רצינו לדבר איתך, למרות שדיברנו על נושא מאוד חשוב, לא פחות חשוב, שזה התיירות ביהודה ושומרון, ביהודה ושומרון בכלל. מה עושים עם כל ערבי יהודה ושומרון שעובדים במפעלים ישראליים, לא מחוסנים? איפה זה עומד? תראה, אני רוצה להגיד משהו לפני שאני אגיד את עמדתי בעניין, שכל הצופים והמאזינים יבינו מאיפה זה נובע. אני, תפיסת העולם שלי אומרת, אזור יהודה ושומרון הוא שייך לעם ישראל, למדינת ישראל. יש לנו ריבונות ואחריות על האזור הזה. בין הירדן לים יש רק מדינה אחת שאחראית על האזור הזה, לטוב ולמוטב. מפה נובע כל תפיסת העולם שלי ונוגע לניהול האזור הזה. גם אם יש דברים שאני אוהב וגם אם יש דברים שאני לא אוהב. ומתוך התפיסה הזאת, אני חושב שיש לי אחריות גם על האזרחים הערביים שגרים כאן. במובן מסוים, יש לי אחריות עליהם. זה נכון שמדינת ישראל בהסכמי אוסלו ויתרה על חלק מהשטח, שזאת הייתה טעות, אבל היא עשתה גם משהו טוב, היא נתנה להם לנהל את החיים שלהם בעצמם. אבל עדיין, הם מנהלים את החיים שלהם בעצמם כאשר אנחנו אחראים על האזור. וזאת, מפה אני רוצה להתחיל. הצבא התחיל לחסן, הצבא, פיקוד העורף, התחילו לחסן את כל הפועלים הפלסטינים, הערבים, ערביי יהודה ושומרון, שעובדים באזורי תעשייה, או כאלה שיש להם היתרי מעבר לעבוד בישראל. יש בערך 120 אלף פועלים ערבים תושבי יהודה ושומרון, שיש להם את האישורים האלה. רק כדי שנסבר את האוזן, מדובר בערך 25% מכוח העבודה של הפלסטינים. אז זה משהו מאוד מאוד גדול, כן? זה קבוצה גדולה מאוד מאוד באוכלוסייה הערבית ביהודה ושומרון. אז בעניין הזה יש כבר התחלה. עכשיו צריך להסתכל על, בגלל שאני מסתכל עלינו כעל הריבונים של האזור, ובגלל שאני מסתכל על תא השטח הזה כחטיבה אחת, כל תא השטח בין הירדן לים הוא חטיבה אחת, אנחנו, יש לנו אינטרס גדול מאוד לדעת מה קורה בתוך תחומי הרשות הפלסטינית. דרך אגב, זה נכון גם לטרור ולא, ולכספים ולדברים אחרים, אבל זה בוודאי שזה נכון גם לבריאות, שמחלה היא מדלגת, היא לא שואלת אותך של איזה תעודת זהות יש לך, כתומה או כחולה. היא גם לא שואלת אותך, איגל, היא לא שואלת אותך גם אם יש לך אישור עבודה או אין לך אישור עבודה. אנחנו מדברים על הרבה מאוד שבחים שעוברים ועובדים בכל מיני מקומות בארץ בלי אישורי עבודה, ובעצם אין להם את האישור להתחסן. פה הבעיה היא כפולה ומכופלת, כי הבעיה היא לא רק בעיה רפואית, היא גם בעיה ביטחונית. כאשר מדינת ישראל אינה שומרת על הגדרות שלה כמו שצריך, ונותנת לשבחים לעבוד ולקפוץ ולגדרות להישאר פרוטים, היא יוצרת נזקים, לא רק נזקים בריאותיים, גם סכנה ביטחונית, וגם בעיות תעבורתיות של כבישים שיש בהם, פתאום קופץ לך מישהו לכביש, אצלי זה קורה ליד היישוב שלי. פתאום קופץ מישהו לכביש, פתאום עוצרת רכב הסעות באמצע כביש מהיר, ואתה כמעט מתנגש בו. זה לא רק עניין בריאותי. השאלה שנשאלת, אני חושב שהשאלה יותר גדולה, היא מה קורה עם אותם אוכלוסיות ערביות שגרות בתוך הערים הפלסטיניות שתחת שליטת הרשות הפלסטינית ואינם עובדים ביהודה ושומרון, אבל יש אינטראקציה. אני אתן לך דוגמה לאירוע שיכול לקרות, כן? חס וחלילה תאונת דרכים. על כביש 60, שני רכבים פלסטינים התנגשו אחד בשני ופצועים קשה. מי שמגיע אליהם ראשון זה הכונני מד"א שלנו, של ההתיישבות. עכשיו, אם אחד מהם הוא חולה קורונה, הכונן יכול להידבק. לכן... אבל פה אתה מדבר כבר על כלל האוכלוסייה, לא רק על הפועלים. נכון, עכשיו, מכיוון שאני יוצא מכל ההנחה שאנחנו אחראים על האזור,
ישראל צריכה להפעיל מנופי לחץ. כמו שהיא מפעילה מנופי לחץ בתחום הטרור, אז פה מדובר בסוג של טרור בריאותי, שגם עליו, גם בו ישראל צריכה להפעיל מנופי לחץ על הרשות הפלסטינית, לחסן את האוכלוסייה שלה, ולעזור לה להשיג מימון לזה, במקום את הכסף שמקבלים ולוקחים לטובת תשלום למחבלים, או כסף שמקבלים למימון של טרור ודברים אחרים, להפנות את הכספים האלה, או את כל הכסף האירופאי, שנותנים לארגוני שמאל, כדי שיתקפו את מדינת ישראל, כמו בצלם ושוברים שתיקה וכל הגופים האלה שעושים נזקים למדינת ישראל, שאת הכסף האירופאי הזה ייתנו לחסן את, את כל האוכלוסייה ברשות הפלסטינית, לא מדובר בהרבה אנשים, 2 מיליון איש, זה מבצע שאפשר לסיים אותו. אני חושב שזה נכון שמדינת ישראל תיקח אחריות על זה ותוודא שהדבר הזה קורה. איכשהו, אני לא רואה את אבו מאזן מדבר עם מנכ״ל פייזר ומנכ״ל מודרנה ומשכנע אותם. זה תפקיד של ראש הממשלה שלנו אולי לעשות. ומימון אולי אפשר לדאוג ממקומות אחרים. אני כן רואה את נתניהו עושה את זה, ואני כן רואה את נתניהו מדבר עם האיחוד האירופי ואומר להם, תעבירו את הכסף שלכם במקום לארגונים שרק מעמיקים את השסע ואת הקרע ומחריפים ומסכסכים פה בין אוכלוסיות, תיתנו את זה לדברים של חיים, לבריאות. כן, טוב. שאלה אחרונה, ככה אנחנו בכל זאת, אתה יודע, שבועיים וקצת לפני הבחירות, ולא יודע, בזיכרון שלי צרוב שמנכ״ל מועצת יש"ע הוא חבר במפלגת שנאה חדשה של סער. מועצת יש"ע נשארה פוליטית? לא, זה לא צרוב לך. צרוב לך אולי שיושב ראש מועצת יש"ע, שהוא ראש מועצה, והוא גם איש פוליטי, הוא הודיע על תמיכה בגדעון סער, מועצת יש"ע כארגון, ואני כעובד בארגון ומנכ״ל הארגון, לא מזדהה פוליטית עם אף ארגון, אנחנו נעבוד עם אף מפלגה, סליחה, אנחנו נעבוד עם כל מפלגה שאפשר, כל מי שהוא תומך ימין ותומך התיישבות, אנחנו נעבוד איתו ונפעל יחד איתו, בוודאי שאנחנו רוצים שתהיה פה קואליציית ימין, שתחזק ותפתח את ההתיישבות, ואנחנו נעבוד עם כל מפלגה שיש. אני כמנכ״ל הארגון לא מזדהה פוליטית כבר הרבה הרבה שנים. מאז בעצם שנהייתי מנכ״ל, אני לא מזוהה פוליטית עם שום מפלגה. אני תומך בכולם, אני אוהב את כולם. יש חברי כנסת נהדרים במפלגות. אנחנו יחד איתם נשנה את המציאות פה. אגב, מאז ביידן, מאז היבחרו של ביידן, אתה רואה איזשהו שינוי, או שהוא עסוק עם הקורונה ועם הכלכלה שלו, ובינתיים הממשל שלו לא בדיוק מתעסק בבנייה ביהודה ושומרון ובמה שקורה פה? אני מזהה לצערי שינוי לרעה, אבל הוא שינוי קל, שצריך לבחון את זה לטווח הארוך. יש שינוי במגמה, בתפיסת העולם, בגישה. תראה, צריך לזכור, בוא ניקח דוגמה את בית הדין הלאומי בהאג, כן? בית הדין הרי פחד פחד מוות מטראמפ, בגלל זה הוא עיכב את ההחלטה שלו עד עכשיו. טראמפ איים עליהם שהוא יתבע אותם ויעצור כל מי שמאבדים, כל שופט שינחת בארצות הברית. אז אני חושב שבעניין הזה אין לי דוגמה אחת לשינוי לרעה. אני מעריך שזה עוד לא נאמרה המילה האחרונה. ופה צריך להיות מאוד מאוד נחושים וחזקים ויציבים ולא מתקפלים מול האמריקאים. כי עידן ביידן יכול להיות רע ויכול להיות טוב, הכל תלוי בנו. איך אנחנו נעמוד. אם נרגיש כחגבים, אז נהיה כחגבים. אם נרגיש כארזים חסונים, אז נהיה ארזים חסונים. כן. ולכן לא לבחור בממשלה שחברים בה לפיד ועבודה ומרץ. אבל זה ההערה שלי, זה לא אתה. נכון. יגאל דילמוני, מנכ״ל מועצת יש"ע, תודה רבה לך ויום טוב. תודה רבה, בשורות טובות. אנחנו יוצאים לפרסומות, כבר חוזרים. עוד עניינים מעניינים, תשארו איתנו. בוקר טוב, אנחנו חזרנו אליכם, ואנחנו על הקו עם אורי מלמד, שהוא גם סטנדאפיסט, והוא גם רב, והוא גם מסעדן, ולא יודע, אולי עוד כמה דברים שאני לא יודע. אורי, בוקר טוב. בוקר טוב, אז מה העניינים? מה נשמע? ברוך השם, מעולה. בשלושת הדברים האלה צדקתי, נכון? כן, כן. ומה אתה יותר? ומה אתה יותר, לא... מהשלושה. מה אני יותר? כן. כאילו, על המצבה, מה לכתוב, זו השאלה? כן, מה לשים בראשון? מה השני ומה השלישי? סטנדאפ הראשון, סטנדאפ השני, סטנדאפ השלישי. הבנתי, אוקיי, בסדר. תראה, אורי, אני זוכר... לא בזמן, בלב. אמור.
לפני מספר חודשים ראיינתי אותך ביחד עם שרה בק, ואמרת שיש לך... כמה ילדים יש לך? שבעה, ואמרת שאולי תתחיל למכור ילדים באיזשהו שלב, כי העסק פחות עובד והכל. רציתי לשאול אם עדיין יש לך שבעה, שכבר מכרת חלק. או שהם בחלט. אנחנו עומדים. הם בחלט הילדים. בדקתי הבוקר והמספר נוצר על כנו. אנחנו עדיין שבעה. מה שכן, באחד הסניפים באמת, כבר לא איתנו. סניף ירושלים. של ממפיס, כן, סניף ירושלים לא... זה מבאס כירושלמי, אני אומר לך, כאילו, זה קשה. למה סגרתם אותו? כי מרגע שאי אפשר להושיב, להפעיל סניף שלם רק על משלוחים, זה מאוד מאוד מסובך, בפרט בירושלים, שעלויות השילוח מאוד מאוד גבוהות שם, והסחירות היא הייתה פשוט משקולת אדירה שאי אפשר לעמוד בה. כן. הוא היה, אגב, בעל הנכס ויתר לך, או שהגעתם לאיזשהו הסדר? איך זה עובד בדרך כלל ש... כלום. אז יש לנו גם בתל אביב, גם בפתח תקווה, גם בירושלים. פתח תקווה ותל אביב היו מאוד מתחשבים. כבר מההתחלה, נעבור את זה ביחד, והתעצרו כל מיני דברים עד לרמה של חודש נניח של סגר מלא, אז בכלל הוא גבו, אפילו ברמה הזאת. לצערי בירושלים אפילו לא שקל. אז מה, המשכת לשלם עד סוף החוזה ופשוט יצאת? וספקת את זה ויצאת? המשכתי לשלם עד נקודה מסוימת ועד יצאתי. הבנתי. ואיך הייתה הפתיחה כבר אתמול? זאת אומרת, הגיעו כבר מלא אנשים? הגיעו, בערב. צהריים זה היה עוד מרוצץ, ובערב כבר הגיעו ברוך השם. וזה מרגש מאוד. מאוד מאוד מרגש. אנשים רוצים, בפתח תקווה בעצם יש ישיבה בפנים, נכון? וגם בתל אביב בעצם. אבל אתה... לא, בסדר, יש בפנים, אבל אני לא... אבל אתה לא מפעיל בפנים, למה? לא פותר בפנים. למה? כי זה קצת כאילו כזה, ההנחיות החדשות. זה מותר לך לפי התו הירוק וזה, אבל אני חשוף לפקח שיגיע, וימצא לי בן אדם שלא בדקתי אותו. אני צריך להעתיק בעצם, ודורש העתקה של עוד פקח. מטעמי, שיראה מי נכנס ויעבור על הפתקים ויעבור על זה. אני צריך להפעיל מקום עכשיו. אין לי כוח אדם שעומד לזכותי. זה אמור להיות נורא פשוט. אתה יודע, יש לי טלפון, אני מראה לך שיש לי תו ירוק. אני נכנס פנימה, יושב בפנים. כן, אבל מה קורה עם מישהו מבחוץ? אם מדובר על מסעדה, זה יותר מיועד באמת למסעדות פרסה, כי יש גם מלצור ויש מערכת. אוקיי, יש צוות שכבר יכול גם לטפל את זה. אצלנו זה מקום קטן יותר, ו... זה דורש ממני לדבר באחוזים, להוציא פה את 33%. אורי, יש לי שאלה, מה קורה עם מישהו מבחוץ, איש התו הסגול, רוצה להיכנס פנימה לשירותים ואין לו תו ירוק? זה כבר הפרה של התקנות, לא? באותה שנייה יבוא המפקח, והוא בדיוק איתו על ידיים, יגיד, זה פאפ, אדוני, סליחה. קיבלנו דוח על זה פעם. על מישהו שנכנס... אחרי הסגר הראשון, עיריית תל אביב, התארזה ל... לעשות כמה לירות מהאזרחים, ותפסו אותנו לדבר כזה, לא יאמן. אז אנחנו כרגע מעדיפים רק בחוץ, ולאט לאט נראה איך זה עובד, ונלמד מניסיונם של אחרים. תגיד, אני שומע הרבה טענות של מסעדנים, גם מצד אחד שלא מוצאים מספיק עובדים בגלל דמי החל"ת, ויש חלק שטוענים שבגלל זה הם לא פתחו, ויש כאלה שאומרים, אני אפתח עכשיו, אני אצטרך להכשיר לפסח, אחרי פסח עוד פעם, ואולי יהיה עוד סגר. עזבו, אני לא פותח, אני אפתח כשתהיה לי ודאות יותר גבוהה ואחרי החג. וגם אחרי הבחירות אולי, אתה יודע, דברים השתנו פתאום בתקנות. רגע, איזה בחירות? אלה שהקרובות, נגיד. אתה אופטימי, הנוכחיות, אוקיי. לא אלה שיהיו בנובמבר, נדבר על הנוכחיות עכשיו. אחד-אחד, אוקיי. אחד-אחד, כי יכול להיות, מדברים עכשיו גם הרבה שירותי רפואה על זה, שזה יכול להשתנות פתאום. אני מכיר את החברים שעושים את זה באמת. קשה מאוד, בפרט, שוב, בפרט מסעדות בסדר גודל מסוים ומעלה, קשה מאוד להשיג עובדים כרגע. באמת בגלל החלט, העובדים לא בוער להם לחזור בכלל, לא מעוניינים. ולהכשיר צוות זה להכשיר צוות, זה להחיות מחדש מקום. זה סיפור. כן. וגם אתה לא יודע לכמה זמן. אתה בעצם המשכת כי אתה עושה משלוחים, זאת אומרת, עשית משלוחים כל התקופה, אז אתה יודע, העסק עבד בעצם. העסק עבד, אבל
המנגנון של המענקים או של הפיצוי בעיתה שלנו היה מאוד מאוד גרוע. מאוד מאוד לא מתאים למציאות. יש גם כמה, לא יודע אם זה לקונות או לא יודע, עסק שלא עבד שנה לפני פרוץ הקורונה לא מקבל מענקים למשל. אנחנו פתחנו את סניף בתר תקווה 3-4 חודשים לפני הקורונה, אנחנו לא זכאים למענקים. אתה אולי יכול להסביר את ההיגיון הכלכלי הזה? השקיעת מיליון שקל, פתחת מקום, עברו 3 חודשים, נאלצתי לסגור בהוראת הממשלה, לא זכאי למענק. למה? כי אתה לא יכול להראות מה היו המחזורים שלך שנה קודם. כן. אוקיי, אז מה? אין שום היגיון בזה. אין שום היגיון בזה. אז, כן. כן, לא יכול להגיד לך... יש לך הופעות אבל גם בדרך? הבנתי מהר שאתה עושה גם הופעות או משהו כזה בדרך? יש לך זה משהו מעניין כך? אני עושה סטנדאפ, אני ברגע שהתמסרתי כולי להמבורגר, אז ודאי שנותר לי הרבה פחות זמן לזה, וגם פחות חשק, אני חייב להגיד. יש איזה משהו, זה יותר... כן, עכשיו בפורים פנו אליי לזה 3-4-5 הופעות, ואמרתי לא לכולם. לא רציתי בכלל להופיע. אין חשק למה, בגלל המצב הנפשי, או בגלל עומס עבודה שאתה אומר, יאללה, בערב אני כבר נזרק על הספה, עזבו אותי. זה משהו מוזר, אני לא חשבתי על זה עד עכשיו. אני ראיתי שהתרגלתי כמו במסעדה, כאילו להיות בלי אנשים. אפשר לעשות את ההופעה בזום עדיין, אתה יודע, זה גם איזה בסדר. לא, אני לא רוצה בזום, אני רוצה במשלוח. לעשות אותה במשלוח. אז תשמע. זה יגיע אליך, אני לא אראה אתכם בכלל, זה יגיע אליכם עוד איזה חצי שעה, שעה. שלחנו את זה במייל. תקבלו לכם שום, והכל יהיה בסדר. בוא נסכם כזה דבר. תעדכן אותי ברגע שיש לך הופעה, אני אשמח לבוא, ותתחיל לעשות כבר משלוחים גם לאזור של המשרד שלי, בבקשה. ותיתן הנחה לצופי ערוץ 20, זה הכי חשוב. בוודאי, בוודאי. נחס על המדינות. אני אדבר עם האחראי לגבי המשלוחים, אין בעיה. מה זה אני? אוקיי, אין בעיה. הנה, כבר הרווחתי משהו מהרעיון הזה. אורי מלמד, בעלים של רשת ממפיס, סטנדאפיסט, רב, על רב לא דיברנו, אבל עזוב את זה כרגע. תודה רבה לך, בוקר טוב, והמון המון הצלחה בפתיחה המחודשת של המקום והכל. לך ולכולם. תודה רבה. תודה לכם. להתראות. רואי, תשמע, בוא נעבור מזה לנושא הכלכלי. אתה יודע, הרבה מפלגות, לא הרבה מפלגות האמת, אבל יש מפלגות שמציגות מצע כלכלי, ותשמע, אני רוצה להגיד לך משהו. ערוץ 20 שאל שתי שאלות את כל המפלגות. הוא שאל, האם אתם תהיו בעד הורדת המכסות של הביצים והחלב, ביטול המכסות למעשה ופתיחת שוק החקלאות לתחרות? ומצד שני, האם אתם, מה הייתה השאלה השנייה? כן, האם תפעלו נגד ה... הסיוב במגזר הציבורי, האם תפעלו להוריד את את המגזר הציבורי המנופח, לייעל אותו, יש לי פתרון להוריד את הפנסיות שלה, להוריד את הפנסיות התקציביות, קצת להפחית אותם. קודם כל, שנייה, כמה מפלגות ענו? אני מעריך ששלושה. שלוש. כן. שלוש מפלגות ענו. יפה. ניחשת? ניחשתי. יפה. אבל זה אחרי מפלגות שכבר כתבו איזשהו מצע, אז הם עושות copy-paste ופוסטות. איזה מפלגות ענו? למשל ימינה, שיש להם כבר תוכנית כביכול כתובה. זהו, שימינה לא ענתה. ימינה לא ענתה, אוקיי, זה הפתעה. אולי ענו מפלגות באופוזיציה שקל על מתחייב על דברים שלא בטוח יקרו, כמו יש עתיד. יש עתיד ועבודה. עבודה. והציונות הדתית. כל מפלגות שאין להם בעיה, כי אין להם מחויבות גם תקציבית או איזשהו משהו לעשות את הסיפור הזה. כן. עכשיו תראה, ארץ, אני ראיתי, יש מלא תוכניות כלכליות. יש תוכנית סינגפור, יש הרבה תוכניות. בעיקר, מה שיפה, שמפלגות שמציעות אותן כבר היו בעבר, לא מזמן היו בקואליציה, לא מעט שנים, ולא עשו כמעט שום דבר עם התוכניות האלה. עכשיו, אני מציע תוכנית באמת מהפכנית. אני מציע אותה פה עכשיו. ואני מבקש מאנשים שיצביעו לי בבחירות הבאות שיהיו כנראה בנובמבר. התוכנית שלי נורא פשוטה, היא תעלה כרגע רק 5.5 טריליון שקל למדינת ישראל. אני מציע תוכנית שנקראת מי רוצה להיות מיליונר. כל אזרח, מעל גיל 18, אני עושה את זה רק מעל גיל 18, כי אני רוצה לחסוך לקופת המדינה, ורק אנשים שגרים כרגע בארץ, יקבל מיליון שקל מהמדינה. העלות של זה היא משהו כמו 5.5 טריליון שקלים, זה 11 שנה של תקציב המדינה, משהו כזה. יש אפשרות פשוט לשעבד את כל תקציב המדינה, שהוא כמעט 500 מיליארד ב-11 שנים הקרובות לתוכנית שלי. או... על מי אתה צוחק עכשיו? לא, אני לא צוחק, אני נותן הצעות. עכשיו, כן, לא, אבל אתה עכשיו מה שיקרה כנראה בסוף,
שאני בחר, אני בחר לכנסת, אני אגיע למשרד האוצר, יגידו לי הפקידים, תגיד, אתה השתגעת? תגיד, אה, טוב, כן. אי אפשר לעשות את זה. אז ננסה לעשות משהו אחר, בכל מקרה אנשים כבר ישכחו את האירוע הזה. אז מי שמציע תוכנית כלכלית, שיבוא בקשה עם המקורות התקציביים שלהם, ומי שהיה בעבר בממשלה, שיסביר למה הוא לא עשה את זה באותם שנים שישב בממשלה. נורא פשוט. טוב, תשמע, יפה. לא, אתה כאילו, בוא נבדוק את התוכניות הכלכליות האלה של אותן מפלגות שמציעות אותן כרגע, אם הן נכנסות לממשלה, מה הם עשו עם התוכניות הכלכליות העסקי, האלה? רואי, בעולם העסקי יש אמירה כזאת של מה משותף לתוכנית עסקית או לתוכנית כלכלית ולנקניקיות, מי שהכין אותן בחיים לא יאכל אותן. זה אותן. זה האמירה, זאת אומרת, מי שמכין אותן יודע שזה לא ריאלי, יודע שיש בפנים דברים לא טובים ובחיים לא יאכל את זה, בין אם זה תוכנית כלכלית או נקניקיות. אבל באמת, אתה יודע, אני רואה את התוכניות הכלכליות שעושים פה, וכמו שאתה אומר, ואני אומר את זה כל הזמן, אחד כמו ירון זליכה, גם הוא היה חשב באוצר. מה הוא עשה בתור חשב באוצר? מה הוא עשה בעצמאות? הוא ייצג בכלל את ההסתדרות, הוא היה בצד של ההסתדרות. אז עיקרון הקצר של הציבור, זה מה שעובד פה. נלחם בהסתדרות ובמונופול עם ירון זליכה. אגב, אני אשמח לראיין אותו פה, ואנחנו נזמין אותו לראיין פה ונשאל אותו את זה. אתה היום יוצא נגד האנשים שאתה ייצגת אותם כאדם פרטי ובתור חשב באוצר. היום, זה נשמע טוב. עכשיו, אותו דבר, תוכניות כלכליות אחרות, באמת, דיברנו פה על ימינה ודיברנו על אחרים. תוכניות כלכליות זה אחלה. מה עשיתם כשהייתם בקואליציה או כשהייתם במשרד האוצר או בחיים הפרטיים שלכם? את מי הצגתם, איזה גופים, למי עזרתם? ואצל כמעט כולם זה פשוט הפוך מהתוכניות הכלכליות שהם מציגים. אבל גם להציג תוכנית כלכלית בלי מקורות תקציב, זה משהו שהוא כאילו, כמו שאני עכשיו מציג לך את התוכנית של מיליון שקל, אוקיי, כולם נשמע מציין, לא אבל זה מאיפה, לא מאיפה, מאיפה נביא את הכסף? הציבור לא בקיא בזה, הציבור לא בקיא, אתה אומר לו מקורות מימון, הוא לא יודע על מה מדובר. זאת אומרת, אבל אתה צודק, אבל אתה יודע, הרבה יותר קל, זה נורא פופוליסטי לבוא ולהגיד, כמו שאמרת, אני אתן מיליון שקל לכל אזרח, נורא פופוליסטי להגיד... תוך שנייה, אני אקבל מלא מנדט. אני אוריד מיסים, אני אפרק מונופולים, אני... ירון זליכה, כולם רוצים לפרק מונופולים. אז למה הם לא עושים? רק אתה יכול לפרק מונופולים? זה לא. יש פה בעייתיות, ובאמת, אבל לך... לך עכשיו תבדוק מה כל אחד עשה, גם פה, אתה יודע, צריך זה, להנגיש את הידע הזה לציבור. הציבור כבר המשך לנושא הבא. בעולם הפוליטי שלנו זה 24 שעות, זה כבר עבר לנושא אחר הכלכלי. וזה מאוד בעייתי. בשעה הבאה אני רוצה אבל לעבור איתך על השאלות, על תשובות שהמפלגות אמרו, כי יש שם דברים פשוט מהממים. אבל אנחנו צריכים לצאת לפרסומות, מבזק, וכבר חוזרים אליכם עם עוד אנשים מאוד מעניינים, כולל דני דנון ואחרים, תישארו איתנו. בוקר טוב לכם, חזרנו לשעה השנייה, ואנחנו התחלנו לדבר מקודם בסוף השעה הראשונה על המצעים הכלכליים של המפלגות, ותשמע רואי, אני רוצה לספר לך מה ענו שלושת המפלגות שכן ענו על הדבר הזה. קודם כל, מפלגת הציונות הדתית אמרה שהיא תפעל לפרק את מועצות החלב והביצים והפטם, וצריך להגיד לציבור, קודם כל, אני אומר את זה כל הזמן, וצריך להגיד את זה שוב. אנחנו כנראה אחת המדינה היחידה אולי בעולם למעט מדינות קומוניסטיות, שקובעים לציבור כמה ביצים הוא יאכל, כמה חלב הוא ישתה. בתחילת כל שנה, מה שר החקלאות, וקובע, השנה נמכור ככה וככה חלב. זה לא עבד בתקופת הקורונה. השנה נמכור ככה וככה ביצים. וזה מה שאזרחי ישראל ישתו או יאכלו. לא יותר, לא פחות. ואנחנו גם נקבע להם את המחיר. מה זה הקומוניזם הזה? אגב, מועצה ברוסית, למדתי, זה סובייט. זה סובייטי. אבל אתה מדבר פה על כמה תפקידים שאי אפשר כך מהר, אתה יודע, לקחת את העובדים האלה. מה יעשו מהעובדים? זו השאלה. עזוב את זה שבאמת גלעד ציביק מישראל היום חשף שוב ושוב, והתראיין גם פה אצלי בערוץ 20, וגם במקומות אחרים בערוץ שלנו, על כל השחיתויות וכל ניגודי העניינים שיש
במשרד החקלאות, שאם נתניהו היה השר שם, אז מזמן כבר היו אוסרים את כל עובדי המשרד, ואת היועץ המשפטי, ואת המנכ״ל, ואת הסמנכ״לית, וכל אחד מהם יש לו חבר או אבא או חבר קיבוץ, ושר החקלאות עצמו הוא חבר קיבוץ שמייצר חלב או ביצים או שניהם ביחד, והם קובעים לנו את המחיר של מה שהם מרוויחים ממנו. אין לכם מושג מה קורה שם במשרד החקלאות, איזה שחיתויות במשרד הזה שנמצא בראשו שר מכחול לבן, אבל זה בסדר, כי זה לא ימין וזה לא נתניהו, זה לא מעניין אף אחד, ומנדלבליט מאשר הכל. את כל ניגוד העניינים שם הוא מאשר. אנשים שמרוויחים מהביצים ומהחלב, הם או הקרובים הכי קרובים שלהם מרוויחים מהביצים ומהחלב ומהמחיר הגבוה, הם אלה שקובעים לכם את המחיר. וזה בסדר, כי זה לא נתניהו. אז הציונות הדתית היא המפלגה היחידה שאמרה שהיא תפעל לפרק את זה, תוך אגב מתן מענקים לחקלאים שצריך לתת להם, כי צריך לשמור על החקלאות, וזה נכון ואני בעד. מפלגת העבודה אמרה שהיא תשאיר את זה כמובן, כמו שזה, כי צריך לשמור על החקלאות וכו', והם מבחינתם משק סובייטי זה חלק מהאג'נדה שלהם. הפתיע אותי מפלגת יש עתיד, רואי. Mm-hmm. מפלגת יש עתיד רוצה להשאיר את המצב הזה, היא לא תיגע בו, והיא גם אמרה שהיא לא תיגע בפנסיות התקציביות, והיא לא תיגע במגזר הציבורי. הכל טוב. מה אתה אומר על זה? באה מפלגה ואומרת לפחות ביושר. קודם כל, אני תרגמתי את זה לציבור, מפלגת העבודה ויש עתיד, אתה יכול להכין, זה ביצה אחת. אולי רגע, רואי. אתה יכול להכין שתי ביצים. אנחנו, סליחה, אתה תשיב לשאלה הזאת בהמשך, כי איתנו על הקו נמצא שגריר ישראל באום לשעבר, דני דנון. דני, בוקר טוב לך. שלום, בוקר טוב לכם. אתה חזרת לארץ, you speak Hebrew, זאת אומרת, זה בסדר, אפשר לדבר בעברית. עדיין זוכרים את העברית. יפה. טוב, תשמע, אתה חזרת לארץ ואתה חזרת לליכוד, אני רואה שאתה גם פעיל, קיבלתי איזה הודעה ממך, אתה יודע, אנחנו מקבלים הודעות מכל המפלגות, הודעה שאתה מוכן לבוא ולדבר עם פעילים וגם ללכת לפעילים הביתה אם צריך כדי לשכנע אותם להצביע ליכוד. זה נכון? זה מטעמך? אני זיהיתי, כמו שהסקרים מזהים, שיש המון מתלבטים בתוך הימין. אנחנו יודעים שהכנסת הבאה תהיה עם רוב לאומי, רוב ימני, אבל השאלה באמת מי יעמוד בראש ראשות הממשלה, ולכן אני פועל בימים אלו לשכנע מתלבטים בתוך הגוש, שמתלבטים מה להצביע, שיצביעו לליכוד ולא ייקחו סיכון עם מפלגות אחרות בימין, שלא ברור איכן הן יהיו ביום שאחרי. לא קל, כן. אני חייב לומר לך שאני מנהל שיחות ארוכות, יש הרבה מאוד לבטים ולהתלבטות אמיתית של אנשים שבאמת כל אחד מסיבותיו הוא עדיין לא החליטו כיצד להצביע. כן, תגיד לי, אתה בעצם חזרת לארץ, והאמת היא שהייתה לך, היה לך כרטיס כניסה לכאורה מאוד חלק לפוליטיקה, אם היית מצטרף נגיד לגדעון סער, ובליכוד, אתה יודע, אתה צריך לחכות עכשיו לפריימריז הבאים, ולך תדע מתי הם יהיו, אולי עוד 4 שנים, הלוואי, אם תהיה לנו ממשלה 4 שנים. או בנובמבר. ואם לא, בנובמבר, אם יהיו פריימריז, אם לא יבטלו, הלכת בדרך הקשה של להישאר בבית. אני חבר תנועת הליכוד, מאמין בדרך של הליכוד, בכלל לא חלף בראשי, והדרך הארוכה היא לפעמים גם מהקצרה. אני זוכר את חבריי שעזבו את הליכוד לקדימה, נכון, הם אולי נבחרו לכנסת לפניי, אבל זו תקופה קצרה מאוד. בסופו של דבר אני מאמין בדרך, אני מסייע לתנועה עכשיו במצב הלא קל שאנחנו נמצאים בו, ובבוא היום, שתגיע השעה, כמובן שאני מתכוון להתמודד לתפקידים בכירים בתוך הליכוד, לא חששתי מעולם מהתמודדויות. כן, אגב, פנו אליך מהמפלגה של גדעון סער להצטרף אליהם? לא הייתה פנייה ישירה, אבל אני מכיר מספיק אנשים שעזבו והם שאלו, וכמובן העברתי להם מסר מאוד ברור שבכלל אין על מה לדבר. ועל הסף לא קיימתי שום דיון, כי אני חושב שזו טעות לעזוב את התנועה. גם אם יש ביקורת, אז מתקנים מבפנים, לא מקימים מפלגה מבחוץ. שאלה שלא קשורה לתחום הפוליטי, לגבי החלטת בית הדין בהאג, עד כמה באמת יש לזה משמעות אלינו? יש לזה משמעות, כי בתופו של דבר זה תהליך שמתחיל, הוא יכול להוביל שבעוד 3 או 4 שנים ינחת קצין צהל בחופשה משפחתית באירופה, ופתאום הוא יגלה, זה דבר שלא מפורסם, שיש צו מעצר נגדו. לבית הדין יש סמכויות של לזמן לחקירה, לעצור אנשים,
ולכן אנחנו צריכים לקחת את זה ברצינות, וצריכים לגבות מחיר, לגבות מחיר מהפלסטינים שהובילו את המהלך הזה, ולהפעיל לחץ על בית הדין, כי זו החלטה פוליטית, אין פה שום דבר שקשור לצדק או לבית משפט, הוא פשוט עניין פוליטי שבא לנגח את ישראל. כן, אתה היית הרי עד לאחרונה שגריר ישראל באום, מה אפשר לעשות בדיפלומטיה הבינלאומית עכשיו כשטראמפ כבר לא נשיא ויש את ביידן שלא אוהד אותנו, יש תגובה כזאת, אתה יודע, נרפאת קצת של הממשל שהם לא אוהבים את זה, אבל הם לא יעשו משהו דרמטי בכיוון. מה כן אפשר לעשות בדיפלומטיה הבינלאומית? צריך לרתום את הידידים שלנו, גם ממשל ביידן דרך אגב, אני שירתי באום 5 שנים, גם בתקופת הנשיא אובמה וגם הנשיא טראמפ, אז נכון שאם הנשיא טראמפ הדברים יותר קלים, יותר מהירים, לא דורשים הסברים רבים, אבל אפשר לרתום גם את הממשל הדמוקרטי, וזה מה שאנחנו כרגע עושים, מסבירים את עמדתנו, יצאה הודעת תמיכה מהבית הלבן שהיא הודעה חשובה, ואני מאמין שנוכל לשתף פעולה גם עם ממשל ביידן, זה לא יהיה קל, אבל זה אפשרי. נגיד, עד כמה המעמד ראש הממשלה רלוונטי בדיפלומטיה הבינלאומית? זאת אומרת, אתה כשגריר ישראל באום בעצם, יש לך ראש ממשלה חזק מאחוריך שנהנה ממוניטין בינלאומי עצום. עד כמה זה שונה נגיד עם יאיר לפיד היה ראש ממשלה? לא, אין ספק שלמעמד הבינלאומי של ראש הממשלה יש משקל גדול מאוד. יש רצון להיפגש איתו כל פעם שהוא מגיע לאום או לארצות הברית, ויש רצון לבוא להיפגש בישראל. כמובן שזה נותן לנו, ולי יצא לעבוד 4 שנים ישירות עם ראש הממשלה, כי הוא חיין גם כשר חוץ. ולכן אני באמת נחשפתי להערכה. ותראה, לעניין של הזמן יש משקל. ברגע שאתה נמצא בתפקיד הרבה זמן, אתה מכיר את האנשים הנכונים, אנשים מכירים אותך, אתה בטלפון אחד מגיע לכל מנהיג בעולם, זה דבר שאי אפשר לזלזל בו. השאלה, אתה רואה את עצמך כתפקיד הבא בעצם כשר חוץ, נגיד, אחרי שסיימת את התפקיד הזה? מה שרואי שואל זה, האם אתה רואה את עצמך כמינוי למרות שאתה לא חבר כנסת? בדיוק, שאלה כזאת. אני בהחלט מתכוון לתרום ולסייע בכל התפקיד שאני לא אהיה בו. זה באופי שלי לפעול ולא לשבת בשקט. ואני בהחלט מקווה שהממשלה תהיה יציבה. זה הדבר שמטריד אותי, אני מקווה שתהיה הכרעה ברורה, ממשלה לאומית שתוכל לתפקד ושלא נגרר לעוד מערכת בחירות. זה משפיע גם על יחסי החוץ. אני בקשר עם מנהיגים מן העולם שמחכים, חלקם לגבי העברת השגרירויות, חלקם לגבי ביקורים בישראל. אומרים, בוא נחכה ונראה מה קורה פה קודם כל, מראש הממשלה, לפני שאנחנו באים לישראל. איך באמת בעולם רואים את המשבר הפוליטי המתמשך בישראל? זאת אומרת, הם מסתכלים על זה כאוקיי, יש את זה בעוד מדינות בעולם, זה בסדר, זה איזושהי מגמה פוליטית עולמית, או שמסתכלים עלינו במין צורה מוזרה כזאת וזה מוריד מערכנו? כל הדמוקרטיות נמצאות במשבר. מסתכלים על ארצות הברית, על המעזה הזו שהם עברו, על בריטניה, גם בצרפת. זאת אומרת, הדמוקרטיה היא שיטה בעייתית, אבל עדיין היא שיטה הטובה ביותר. כרגע בגלל הקורונה פחות יש תשומת לב למה שקורה במדינות אחרות, אבל בהחלט לפני זה אנשים הביאו פליאה על המערכות שלנו הבלתי מסתיימות, ובאמת שאלו אותי לאן זה הולך. ודרך אגב, גם היום אנחנו לא יכולים לתת תשובה ברורה לאן זה הולך, הסקרים הם מבלבלים, אנחנו באמת מקווים שתהיה הכרעה. שאלו אותך גם על מבצע החיסונים שקורה בארץ, לעומת, אתה יודע, מארצות הברית שזה זז מאוד לאט, יש לי סבתא של חבר שהייתה ברשימת שינדלר, בת 100, עוד לא קיבלה חיסון בארצות הברית. ופה, איך שאומרים, מחפשים את החיסונים, מחפשים את האנשים. האם שואלים אותך גם איך אנחנו עושים את זה כאן? בהחלט, בהחלט. יש הערכה רבה למצב שאנחנו נמצאים בו. אנחנו צריכים באמת, במצב מתי שאתה רוצה, אתה נכנס למתחסן. אני מכיר אנשים שנוסעים ימים כדי להגיע למקום שיוכלו לקבל חיסון. וזה דבר שאנחנו צריכים להעריך אותו. אנחנו מדינה קטנה, אז אי אפשר להשוות בינינו לבין ארצות הברית, אבל בהחלט היום אנחנו נמצאים במקום טוב מאוד. הייתי מציע אבל לכולנו קצת צניעות, זאת אומרת, זה לא, כן, אנחנו גאים בעניין החיסונים והכל, אבל זה לא השעה לבוא ולהגיד, תראו איפה אנחנו, אתם אין לכם חיסונים. אני חושב שאנחנו צריכים להיות גאים איפה שאנחנו נמצאים, אבל קצת עצנה לכת גם בנושא הזה. כן.
דני, בוא נדבר קצת פוליטיקה. יש לנו פה מצב מעניין, ליברמן לא הולך עם החרדים שלא הלכו עם ליברמן, הם גם לא הלכו עם לפיד, בנט לא יושב תחת לפיד, אבל הוא גם לא ילך עם מרץ כרגע, שר לא יושב עם נתניהו, בנט כן, לפיד לא. זה אומר הצהרות של בחירות ואחר כך פותחים חברים. את כל הקלפים? מה הערכות שלך? אני מציע לא להתרגש מכל החרמות וההצהרות. אנחנו נראה מציאות שונה ביום רביעי בבוקר, אחרי פרסום התוצאות. מציאות של ריאל פוליטיק, שאנשים צריכים להבין שהם צריכים לבחור בין ברירות. ואז אנחנו נראה דברים שונים לטוב ולרע. כל אחד לפי השקפת עולמו, אבל בהחלט אנחנו נראה הפתעות כאלו ואחרות. אני חושב שבסופו של יום יש הבנה במערכת הפוליטית שהציבור מתחיל למאוס במערכות הבחירות הבלתי נגמרות האלו, ולכן תהיה התכנסות, אפילו אם זו תהיה לתקופה מוגבלת, לממשלת קורונה, לממשלת חירום, לממשלה לשנה אחת, אולי אפילו יבחרו מועמד, שהוא יהיה מועמד לשנה, כראש ממשלה עם התחייבות שהוא לא מתמודד לאחר מכן. יבואו בצד השני רעיונות שונים כדי לגבש קואליציה, וכמובן שגם בימין ראש הממשלה כן. יפעל כדי לגבש רוב, הייתי אפילו אומר בכל מחיר. באותה מסגרת של ריאל פוליטיק שאתה מדבר עליה, אתה רואה יותר גורמים כמו נגיד עריקים מסער, או אולי כל מפלגת סער או לפיד הולכים עם נתניהו, אני לא אומר בנט כי, הוא, כי זה מובן, אחר. זה סיפור אחר כמו שרואי אומר, או שאתה רואה להפך, אותם הולכים בתמיכת המשותפת ומקימים ממשלה גם בתמיכת המשותפת. תראה, אני חושב שמי שעבר מפלגה או כמה מפלגות בתקופה קצרה, לא צריכה להיות לו בעיה לעבור עוד פעם. אני באופן אישי לא מעריך את ההתנהלות הזאת של הקפיצה ממפלגות. אבל יש אחת כזאת בליכוד גם, זאת אומרת. היא גם יכולה לעבור לצד השני באותו דבר. אורלי לוי הייתה בגשר... זה נכון לגבי כל הצדדים. אני חושב שמי שעובר מפלגות ולא מתאמץ כדי להיבחר בליכוד, אני זוכר לפני כעשור שנבחרתי בפעם הראשונה, אני עבדתי קשה מאוד, וגם חבריי האחרים בסיעה. ועוד אם אתה לא התאמצת להשיג את המקום שלך במפלגה ובתנועה, אז קל לך לבוא ולומר, אוקיי, אני משנה שם, ואותה גברת בשינוי אדרת. לכן יש בהחלט, יהיו ניסיונות לצוד קולות כאלו ואחרים משני הצדדים. אני מקווה שאנחנו לא נצטרך לכך, ואין לנו רוב גם בלי זה. כן. תגיד לי, לסיום, אותו ציוץ ש... אמרת שלא אתה צייצת אותו, אבל לקחת עליו אחריות שקורא לנשיא ביידן להתקשר לראש הממשלה. מה זה? זה היה טעות של אחד העוזרים? זה היה משהו שידעת עליו, אבל אתה מצטער עליו? מה זה היה הדבר הזה? אני השארתי את הציוץ, אולי לא את בחירת המילים, אבל את התוכן, ואני עומד מאחורי זה. ובהחלט באותה תקופה היו קולות שונים בבית הלבן לגבי איך להתנהל מול ישראל, מול ראש הממשלה. יש לי גם חברים במפלגה הדמוקרטית, וגם שם קצת אני מדבר עם חברים. ואני מצאתי לנכון כן לחשוף את זה, ולומר, חבר'ה, עם כל הכבוד, הבנו את המסר, חודש שלם שמתם אותנו בטיפאון, בוא נתקדם, יש סוגיות חשובות על סדר היום. ואת האמת, זה די הצליח, כי הנושא, כל יום שעלו במסיבת העיתונאים בבית הלבן, שאלו אותה שאלה, מתי השיחה תגיע, מתי השיחה תגיע, היא הגיעה והתקדמנו. זאת אומרת, אני חושב שמה שרציתי להשיג בארצות הברית, הצלחתי להשיג. בארץ לקחו את זה למקום אחר, גם לא פרשו את זה נכון, שאני מתחנן, מי שקורא את הציוץ, אין שם שום תכנונים, יש שם פשוט ציון עובדה, שבאמת כאילו שמו אותנו בהקפאה. בואי נקווה שכל שיחת טלפון עם הנשיא, אנחנו לא צריך לבקש, זה יהפוך במשהו שגרתי. כן, זה באמת פורש לא נכון. דני דנון, קודם כל אני רוצה להגיד לך שבנוף הפוליטי הזה של אנשים שעוברים ככה ממפלגה למפלגה, אתה שבאת ואתה יודע, והייתה לך אפשרות להחליק פנימה ישר ואתה בוחר בדרך הקשה יותר ונשאר בבית, אני חושב שזה משב רוח מאוד מרענן בנוף הפוליטי הלא כל כך אטרקטיבי שלנו. תודה רבה לך על הרעיון הזה, ובוקר טוב ובהצלחה. יום טוב.
אנחנו עוברים לפרסומות, כבר חוזרים, 3 דקות, תישארו איתנו. חזרנו אליכם לעוד, כמה נשאר לנו? 30 בערך, קצת יותר מחצי שעה. ואנחנו תכף נהיה מיכל וולדיגר מהציונות הדתית, מספר 2 בציונות הדתית, אנחנו תכף נכיר אותה ונשמע ממנה קצת על כל מיני דברים שקשורים לציונות הדתית. אבל עד שהיא תעלה, רואי, התחלנו לדבר על הנושא הכלכלי ועל כך שבעצם יש פה שתי מפלגות, עבודה שאומרת, לא נטפל פנסיות תקציביות, לא נטפל בכל המועצות החלב והביצים, נשאיר את כל הקומוניזם כמו שהוא, אבל גם יש עתיד אומרת את זה. כן, אבל הבעיה שאנשים לא קוראים מצעים, אנשים לא מסתכלים בדרך כלל על תוכניות כלכליות. כמה אנשים, תעשה עכשיו סקר. לא, אבל לא מדובר על מצע, לא מדובר על מצע או תוכנית כלכליות, מדובר בעצם על שאלות שהם נשאלו על ידי ערוץ תקשורת, והם יודעים שזה יעבור לתקשורת. אוקיי, ועכשיו אתה מתקשר למצביעים, אתה מתקשר רק למצביעים של יש עתיד, אתה אומר להם, תגידו, מה המדיניות הכלכלית של המפלגה שלכם? לא יודע, יש לנו כזה פרצוף סמיילי כתום, אנחנו יודעים שיש סמיילי כתום, אנחנו מצביעים לסמיילי הכתום הזה, ממשלה שפויה. כל השאר, נראה לי שצריך להיות שפוי. אז אתה שואל את עצמך, מה שפוי בזה? כאילו, אתה מצביע לסמיילי הכתום, ומה קורה אחר כך? מה המשך התהליך? נמשיך את זה תכף, כי יש לנו על הקו מישהי, שהיא גם יש על הפנים שלה, יש רוב הזמן סמיילי. נכון. מיכל וולדיגר, בוקר טוב לך, מקום 2 בציונות הדתית. בוקר טוב, האם הגיש כבר אוטוטו צהריים, אבל כן, בהחלט. אוטוטו את חברת כנסת כבר. בעזרת השם. עוד שבועיים וחצי, 3, משהו כזה. טוב, זה תלוי. מה שנקרא, מי סופר. מי סופר. קודם כל, יום האישה שמח אנחנו מתחילים בזה היום. בדיוק. יום האישה שמח, זה צריך להתחיל מזה. איך את חוגגת את יום האישה? אני חוגגת אותו בסיור בדרום תל אביב. וחלק מהדברים משמחים יותר, וחלק פחות, אבל בסדר, אנחנו, איך אמרתם, סמיילי יש לידי כל הזמן, אז אנחנו משתדלים להסתכל על המציאות בצורה חיובית. תגידי, מיכל, איך זה בכלל, את יודעת, לקחו מישהי, פעילה בבית היהודי, ככה, לא מהפעילים המרכזיים, ופתאום זרקו אותה למים הפוליטיים, לסיורי שטח, לזומים, לכנסים, איך זה עובד? איך המעבר הזה? אז אני לא יודעת מי זה לקחו ומי זה זרקו, אבל אני נהנית ממה שאני... את יכולה לספר לנו מי לקח ומי זרק, או שאת קפצת ראש בעצמך. אז אני לא יודעת זרק, אני יודעת שבהחלט יכולה לשתף את מי שרוצה, שבהחלט בצלאל הגיע אליי הביתה, במאור פנים ובחדוות עשייה וברצון לעשות שינוי ואחדות ולאחד את כולם, ובהחלט ביקש ממני, פנה אליי, והציע לי, ואני בהחלט קפצתי למים. את היית כבר חברת מועצת עיר... סליחה? את היית כבר חברת מועצת עיריית גבעת שמואל. איזה נושאים הכי חשובים לך לקדם בכנסת הבאה? אז נכון, אז קודם כל הייתי באמת 5 שנים חברת מועצת העיר בגבעת שמואל, והחזקתי את תיק הרווחה, ולא בכדי, כי בהחלט הנושאים האלה הם נושאים שנורא חשובים לי. הייתי יושבת ראש של ועדה למניעת סמים ואלכוהול, הייתי בוועדת כספים, הייתי בוועדת תכנון ובנייה. האמת היא ש5 שנים קודם גם הייתי חברת הנהלת המתנ"ס בגבעת שמואל, כלומר, זה לא זר לי הפוליטיקה, אמנם שוב זה לבל אחר, אבל אני מכירה את זה. תגידי, כן. יש ברשימה מצד אחד את שמחה רוטמן עם פעילות ענפה בתחום מערכת המשפט במקום הרביעי, איתמר בן גביר במקום השלישי, אורית סטרוק, פרלמנטרית, מצטיינת לשעבר וידועה מאוד במקום החמישי, ואת בעצם הוצנחת למקום השני. זה בעצם אמירה חזקה, מיכל וולדיגר מגבעת שמואל, ציונות דתית קלאסית, מה שנקרא, זה בעצם, אנחנו לא חרדלים, אנחנו הציונות הדתית. אני לא חושבת שאנחנו לא חרדלים, אנחנו הציונות הדתית, כי גם החרדלים בעיניים בתוך הציונות הדתית. הציונות הדתית, אני לא צריכה להגיד לך, זה פסיפס באמת יפה, עם מגוון רחב של דעות ושל אנשים. וכן, יש שם גם את סמוטריץ' וכן יש שם גם את רחלי צינקין, מספר 7, ויש גם אותי, בהחלט מרחב מחייה של כולנו ביחד, כי זאת המטרה. לגמרי. לגמרי, אבל תראה, הבית היהודי למעשה, את ורחלי צינקין באתם מהבית היהודי, בימינה יש את
ניר אורבך ועידית סילמן שבאו מהבית היהודי בעצם, ואני מכיר גם פעילים מרכזיים מהבית היהודי שהלכו לליכוד. בעצם הבית היהודי התפזר ככה ליכוד ציונות דתית ימינה, התפוגג למעשה, אבל אתם בתכלס נלחמים מול ימינה היום על קולות הציונות הדתית, על הקולות של כפר גנים, גבעת שמואל ורעננה. פה המלחמה, כי החרדים ממילא הולכים איתכם, הלייטים מאוד הולכים ממילא עם ימינה, והשאלה היא האם זה נכון, והאם בעצם את מייצגת את גבעת שמואל בנושא הזה? תראה, אני מייצגת את מי שאני, שזה באמת הציונות הדתית, כפי שאני רואה אותה. אני חושבת שהערכים שלנו הם ערכים שהם כלל ישראלים. כלומר, אני לא צריכה להגיד, כבר יורדים עליי על זה שאני כבר מדברת על זה יותר מדי, על הנושא של בריאות הנפש והתמכרויות. אז הקהל שלי הוא לאו דווקא, אגב, ציוני דתי, כי הפנייה היא פנייה כלל ישראלית, חשובים לי כולם. אני כן מאמינה בערכים של הציונות הדתית. אני חושבת שזה חשוב שתהיה מפלגת ציונות דתית, ואנחנו כרגע המפלגה היחידה של מפלגת ציונות דתית. נכון שיש ציונים דתיים גם בימינה, ואנשים נפלאים, ונכון שיש גם בליכוד, וגם אפילו בצלסר, באמת, הגעתי בכל המפלגות כמעט. כן. עדיין אנחנו, מה שמייחד אותנו, שכולנו ציונות דתית, שחושבת ציונות דתית, שמשקיעה זמן ומחשבה, על נושאים שהם דתיים, ונושאים שהם גם לא דתיים, אבל הם כולם סביב הנושא הזה. ולכן, ואני לגמרי מרגישה שאני בתוך הבית היהודי, זה שם של פלטפורמה של מפלגה. אני חושבת שאנחנו היום הציונות הדתית בהחלט מכילה בתוכה גם את הבית היהודי, גם את האיחוד הלאומי, וגם לא מעט אנשים שלא היו לא פה ולא שם, ומוזמנים ונכנסים פנימה. אנשים שנכנסים לפוליטיקה כבר רואים את עצמם, לא רק שנכנסים לפוליטיקה, כבר נהיים כבר שרים. יש כבר איזה שרה שאת רוצה להיות? ככה לתת לנו איזה סקופ? וואו, אנחנו לא מחלקים את האור הדוב לפני שבכלל התחלנו לצוד אותו. אז בואו, אנחנו לא חושבים כזה רחוק, אנחנו רוצים בינתיים לגדול ולהכניס גם את... אבל אם אני נותן לך איזה אופציה שאת רוצה, איזה שרה את רוצה להיות? שאני אענה במקומך? אתה, בבקשה, יאנו, לך על זה. מיכל, אני אענה במקומך, שרת הרווחה. נכון. אוקיי, אז הנה, אתה רואה, אז למה אתם שואלים? או יושב ראש ועדת הרווחה, זה לא פחות מזה. טוב, יאללה, קניתי. אוקיי, עכשיו רק צריך להצביע. כן. בדיוק, עכשיו צריך להזמיע כמה שיותר לציונות הדתית, שבאמת תנחיל את הערכים, תשים את קווי היסוד החשובים לנו עם הממשלה הימנית שתהיה פה, ובעזרת השם, נעשה ונצליח. כן, את רואה דרך אגב את בנט, ואת יודעת, הם גם קוראים לעצמם ציונות דתית. אגב, הזכרת את שר שיש שם אנשים מהציונות הדתית. אני נורא צחקתי בשבת כשראיתי באחד מעלוני השבת מודעה של שר שאומר שהוא הבית של הציונות הדתית. זה נורא הצחיק אותי. קצת הכיס, הרבה הצחיק. אבל את רואה את ימינה הולכים לממשלה עם, את יודעת, העבודה ומרץ? תמורת, בואי נגיד, תמורת קדנציה של ראש ממשלה או חצי קדנציה לבנט? אני חושבת שאין לי מה לראות, אני שומעת את זה. כלומר, אני לא, אתה יודע, אני לא דוברת של המפלגה, הם אומרים את זה בעצמם, אז כך שאין לי מה אני חושבת ומה אני רואה. אני שמעתי... הם אומרים, עכשיו הם אומרים שהם לא הלכו עם מרץ, והם אומרים שהם גם לא הלכו, הם גם לא יהיו תחת יאיר לפיד כראש ממשלה, גם עם בנט לפניו. אז מה נשאר להם בעצם? נכון, אז אני בדיוק כמוך חושבת. א', הם לא אמרו שהם לא ילכו עם יאיר לפיד, הם לא ישבו מתחתיו. אז שוב, בראייה של, שוב, אני לא פרשנית שלהם, ואתם בטח יכולים לשאול אותם בעצמם, אבל לפי איך שאני שומעת ורואה בפרשנות שלי, אני לא רואה מצב שבו יהיה לימינה 10 מנדטים, 11 מנדטים, וליאיר לפיד יהיה 20, ויאיר לפיד יגיד, בבקשה, תיקח, אתה תוביל, אתה תהיה, אתה יושב-ראש ממשלה. ולכן, אם הם חושבים ללכת עם יש עתיד בצורה כזו או אחרת, מן הסתם הם ילכו לממשלה, שישבו שם גם העבודה, וכנראה גם מרץ, ככל שמרץ תעבוד, ותעבור, ואני לא רואה ממשלת ימין, אני רואה ממשלת מרכז-שמאל, שלא נוכל את כל החלומות שהם חולמים לעשות, ואנחנו מצטרפים איתם. לגבי מינוי שופטים של בית משפט עליון שומרנים, הם לא יוכלו לעשות את הדברים האלה כשהם יהיו בממשלה שישב שם יאיר לפיד וישב שם תמר זנדברג ומרב מיכאל. אז בואו, זאת האמת. כן. חברת כנסת מיכל וולדיגר, השעון שלי בטלפון ממהר בשלושה שבועות, אז... אנחנו מקווים בשבילך. אז תודה רבה לך. שבוע שבועה, תודה רבה.
בשמחה. תודה רבה לך על הרעיון הזה. יום האישה שמח לכולנו. יום האישה שמח. יום האישה שמח, בהחלט, תודה רבה. תשמע, רואי, אני הזמנתי אמת את אנשי ימינה להתראיין. אמרתי להם אתמול, בואו להתראיין, בואו לדבר, בואו תסבירו לי מה אתם רוצים לעשות. כרגע אף אחד לא בא, אבל אולי, לא יודע, ביום רביעי אני גם... אבל נסתכל שיהיה איתה. ביום רביעי אני מעביר פה את תוכנית הבוקר, אולי ביום רביעי יבוא, אני מזמין אותם, אני דיבר, כאילו, אני מדבר עם כולם, בואו להתראיין. תסתכל את יאיר לפיד, לא נעים להגיד לך, בינתיים זה עובד לו יחסית, הוא לא מתראיין כל כך הרבה, והוא עולה במנדטים, אז אולי השיטה היא הפוכה, גם אריק שרון מדבר. לא, אבל הם מתראיינים, הם מתראיינים בכל מקום. הם לא רצו להתראיין היום, ואני רוצה כן לראיין, כי אני לא רוצה לראיין רק ציונות דתית בליכוד ואחרים, אני רוצה גם אותם, אז אולי הם יבואו ביום רביעי. אבל בוא תגידי, אתה יודע, אתה היית היועץ הפוליטי, נכון, של ניסן סלומיאנסקי, היית בבית היהודי הרבה. בוא תסביר לי, אני לא מצליח להבין מה ימינה רוצים, ובגלל זה אני רוצה לראיין אותם כדי שיסבירו לי. אני לא מצליח להבין, כאילו מה, בנט רוצה להיות מפלגה של 30-40 מנדטים, והוא להיות ראש... מה הוא רוצה עם 10 מנדטים להיות ראש ממשלה? כי הוא לא יהיה תחת לפיד, והוא לא יהיה עם מרץ, והוא לא יהיה עם זה, והוא לא יהיה עם זה. אני אסביר לך מה הוא רוצה. הוא רוצה מנדטים. כשאתה הולך ואתה מצהיר, אני רץ לראשות הממשלה, אז אמורים להסתכל עליך בצורה אחרת. ומצהירים את זה בראש התפיסה של אנשים. אגב, טעות שהוא עשה למשל, תקווה של גדעון סער, כתבו על הפתק... סינה חדשה. שכתבו גדעון סער לראשות הממשלה על הפתק. פה לא רשמו נפתלי בנט לראשות הממשלה, גם בליכוד קוסים. זאת אומרת, אפילו בפתק אתה לא מצהיר את זה. אם אתה בא ואתה מצהיר, אתה בונה, אני הולך להיות ראש הממשלה. לדעתי שכחו. לדעתי שכחו, אני לא רואה סיבה אחרי. שזה במכוון, אבל ברמת העיקרון, אין אם אתה מציר שאני רוצה שושה, אתה מתחיל לבלבל אותי ארז בעובדות. ואל תבלבל אותי מהעובדות, אנחנו רוצים מנדטים. אתה אומר לי ככה, לא יכול לגרות וכזה. הציבור שומע, כן, אני אעשה ככה ואני אעשה ככה. אף אחד לא רגע בודק מה הוא אמר אתמול, מה אמר שלשום. אתה מתחיל לבלבל אותי מהעובדות, וזה חבל, כי הציבור רוצה להצביע לא על פי העובדות, אלא על פי איך שהוא מרגיש באותו רגע, על פי התמונה שהוא רואה, על פי המרגש של אותו שנייה. ואתה לצערי הרב מנסה לקלקל פה את הסיפור, את המשחק. דעותינו חלוקות באשר לציבור. אני חושב שהציבור כן רוצה עובדות, והציבור כן זוכר מה היה לפחות לפני יומיים, אתה יודע, לא לפני שנה, אבל לפחות לפני יומיים. תאמין לי. הוא לא זוכר לפני שנתיים שהימין חדש לא עבר, הוא לא זוכר את זה כבר. הוא זוכר, הוא לא זוכר את הפיצולים, הוא כבר לא זוכר. אני חושב שהציבור... היום אנחנו כבר כאילו, יש את זה, יש את זה. פה שם, מה קרה במערכת הבחירות השלישית? הטראומה של מועד א', צרובה היטב בראשם של אנשי הציונות הדתית, של מי שהצביע לימין החדש אז, של מי שהצביע לאחרים אז, זוכרים את זה היטב, והיא צרובה היטב, אני חושב, גם בראשם של אנשי ימינה. עכשיו, ואת יודע מה? אני חושב שזו מחשבה שמטרידה אותם גם היום. אבל אני לא מבין לאן זה הולך. אני לא מבין, כאילו... אנחנו רק קורונה ולא מעניין שום דבר חוץ מקורונה. אוקיי, אז הקורונה עברה כי יש חיסונים, אז אנחנו עכשיו רק כלכלה ותוכנית סינגפור, ואנחנו רק כלכלה עכשיו. אבל מצד שני, אנחנו גם ציונות דתית, ואנחנו גם התיישבות, ואנחנו גם מערכת המשפט, עכשיו אנחנו גם מערכת המשפט, אבל מנדלבליט יש מקצועי וישר. אבל ירד, אתה שם לב שאתה כל הזמן נשאר על סדר היום, ואנחנו כל הזמן, אתה מדבר איתי על סדר יום, אז אני כל הזמן עוד פעם סדר יום. ועכשיו תוכנית סינגפור, מדברים על זה שבוע, הלאה, עוברים לנושא הבא. עוברים לנושא הבא. עד עכשיו באמת נתפס העניין של הקורונה, אבל עכשיו זה מתרחק. ברוך השם. אז עכשיו אנחנו נעשה כל שבוע נושא חדש, ידברו, ימשיכו לדבר עלינו, ידברו. עובדה שאני ואתה עכשיו מדברים על תוכנית סינגפור. זאת אומרת, עובדה שהעסק עובד, ידברו על מערכת המשפט. מדברים, אבל השאלה מה מדברים? מנסים להבין ולא מבינים. ואני אגיד לך יותר מזה, גם הקטע עם נתניהו, שאני שמח מאוד שנפתלי בנט לא אומר רק לא ביבי. אני מאוד שמח ואני מאוד מעריך אותו על זה, כי מאוד קל לעשות את זה. אבל מי שעכשיו ירצה רק לא ביבי, מי שרצה להחליף את נתניהו, ילך עם שר ועם ליברמן ועם לפיד ועם האחרים. ומי שרוצה, מי שרוצה את נתניהו, הכל. ילך עם והוא ציונות דתית, והוא לא רוצה עדיין את הליכוד, אז הוא ילך עם הציונות הדתית. מה נשאר פה? איפה הבייס? אני רואה פה בעיה, אני רואה פה בעיה, אני רואה פה בלבול מסרים. זו דעתי. השאלה אם הבלבול המסרים הזה, כמה זה שווה במנדטים. האם הציבור קונה את הבלבול מסרים או לא? זה אנחנו נדע רק ב-23 למרץ, ב-10 בלילה. ולא במדגמים, שאתה יודע, המדגמים לא תמיד צודקים, וגם יש סטיות תקן מטורפות. וגם כמה אחוזים יבואו להצביע ביום בחירות שהוא... בוא נדבר על המדגמים האלה רגע. אתה עשית איזושהי עבודה קטנה על הסקרים. עשיתי עבודה קטנה. תראה, יש פורסם בגלובס בזמנו, עשו בדיקה של מה סטיות תקן
של מפלגות, כמה הן מקבלות יותר וכמה הן מקבלות פחות לפני הבחירות ומה קורה בכלל. אז לקחתי נגיד את הממוצע סקרים של השבוע האחרון, יש ארבע מפלגות שבעצם קיימות, שהיו קיימות גם בסבב הקודם. רק ארבע מפלגות שהן בדיוק אותו דבר, הליכוד, שהיום ממוצע הסקרים שלו עומד על 29 מנדטים, עושים 29 מנדטים, ועל פי מה שאומר הסטיות תקן שגלובס ניתחו, הם אומרים לקבל עוד 3 מנדטים, כי הסקרים לא בדיוק מנתחים אותם. הסיפור של שש... נותנים להם הערכת חסר. הערכת חסר, הסיפור של שש, שש זה 8 מנדטים, לדוגמה, אבל הם אמורים לקבל 10 מנדטים, כי לא מעריכים אותם נכון. גם אז... הם בערכת חסר. נכון. יהדות התורה, אוקיי. זה אותו דבר. זה תמיד נשאר כמעט אותו דבר בסקרים. ליברמן זה בערך חצי מנדט יותר, אז אם יש לו היום 7 מנדטים, זה אמור להיות 7.5, אבל אין 7.5 מנדטים כמובן, אין, אוקיי. אין חצי אדם כזה. זה 4 המפלגות היחידות שבעצם רצו בסבב ג' והם אותו אבל דבר. אבל גם ימינה, ימינה זה הימין החדש. אבל ימינה, שוב, ימינה רצו ביחד עם האיחוד, עם האיחוד הלאומי, היום הציונות הדתית, ושם זה בדיוק היה הפוך. תמיד זה היה 3 מנדטים הפוך. אז אני פשוט לקחתי, נגיד, את הסקרים, הממוצע הסקרים האחרון של הציונות הדתית, הוא 5 מנדטים, הורדתי להם 1, עשיתי באופן יחסי, וימינה, כשאתה עומד על 11 מנדטים, אז אנחנו מדברים על 9 או 8 מנדטים, שבסוף בפועל זה מה שהם אמורים לקבל בתוצאות ציון. תשמע, אתה מבין, אתה מבין. בוא אני אסביר לך את איך שאני רואה את הדברים האלה. מצד אחד אתה אומר, הליכוד מקבל הערכת חסר, זה לא אתה אומר, זה גלובס הלכו ובדקו את מערכות הבחירות האחרונות. בימים אחורה, בדיוק מה שאנחנו נמצאים היום. ובעשרה ימים אחורה, בסקרים הליכוד מקבל תמיד 3 מנדטים פחות בסקרים מאשר במציאות. זה בממוצע. ש"ס מקבלת 2 מנדטים פחות בסקרים מאשר במציאות, צריך להוסיף לה 2. וימינה, ימין החדש, לדעתי זה די אותו דבר. היא מקבלת בעצם, כי מי שדומיננטי שם זה נפתלי בנט ושקד, היא מקבלת 3 מנדטים פחות. עכשיו, אנחנו עכשיו שבועיים וחצי, עוד לפני הבחירות. לפני השתייה הגדולה. אנחנו לפני המשתה הגדול, ימינה בסקרים 10-11 מנדטים. אם היא יורדת ל-8-7 מנדטים, תוריד 3, משבעה אנחנו כבר על גבול אחוז החסימה. לא, כנראה שאז אין ראשות ממשלה. לא בטוח, אבל כנראה שאין. אנחנו על גבול אחוז החסימה, זה הסיכון אם היא יורדת במשתה הזה ל-8-7 מנדטים. נכון. הליכוד מצד שני, אם הוא עולה במשתה הזה ל-30, 31, 32, תוסיף לו עוד 3 מנדטים, הוא כבר ב-36 מנדטים. אגב, יש לו לליכוד יש יתרון גם גדול, כי הוא חתם הסכם עודפים עם מפלגה קטנה. כן. שהציונות הדתית. והוא ייקח להם את כל העודפים, אם יהיה להם 5 או 4, יש לו סיכוי לקבל תמיד עוד מנדט. ברגע שאתה מפלגה גדולה סוגרת עם מפלגה קטנה, יש לה יתרון גדול. שסער, סגר עם בנט, אין להם כמעט שום יתרון בנושא הזה. טוב, מעניין. תמונת סקרים מעניינת, אמיתית יותר ממה שמשקפים לנו. אנחנו יוצאים פרסומות, 3 דקות, כבר חוזרים אליכם, תשארו איתנו. בוקר טוב, חזרנו אליכם, ותשמע רואי, דבר נוסף שאני לא מבין במערכת הפוליטית, זה את החרדים, את השתיקה שלהם אל מול כל מה שקורה, וביקשנו לדבר עם ינקי פרבר, פרשן לענייני חרדים, ועיתונאי, ינקי בוקר טוב לך. בוקר טוב. ועיתונאי ב', תזכיר לי? באתר בחדרי חרדים. באתר בחדרי חרדים, נכון, סליחה. בוקר טוב, תסביר לי ינקי, מה קורה בדגל התורה, אגודת ישראל? אתה יודע, הזירה החרדית רועשת וגועשת מכל כך הרבה כיוונים, והם פשוט נעלמו. כן, מה שקורה זה ככה. קודם כל, מאחר ויש שתי מפלגות, או שתי סיעות אפשר לקרוא לזה, דגל התורה ואגודת ישראל, האמת שיש אולי אפילו 3 סיעות, שזה שלומי אמונים, ואז יש גם את ביז'ניס ובל, וכל אחד בנפרד. בקיצור, אז בוא נגיד שיש המסרים שיוצאים מהמפלגה, בקמפיינים, הם לא אחידים. פתאום דגל התורה יכולה להוציא מסר כזה, אגודת ישראל יכולה להוציא מסר כזה, וזה בעיה גדולה מאוד. מפלגה חייבת שתהיה לה מסר אחד, אחיד. אגב, אם אנחנו מסתכלים על הליכוד, יש עתיד וש"ס, זה 3 מפלגות שהמסרים שם אחידים, והם נראים טוב מבחינת הקמפיינים שלהם, בגלל שבן אדם אחד קובע. ואין מה לעשות, כשיש 2 ראשיים, אז זה בעיה. עכשיו, מי מוציא שם את הסרטונים שלה?
של למשל הסרטון שיצא עם הכלבים? מי מהחלק, איזה חלק שמפגע? אני ניסיתי לברר וכל אחד הפיל את זה על השני, אז אני לא יודע למה. זה סתם הגיע משמיים. הם מצטערים על הסרטון הזה? כן, כן, הם מצטערים על הסרטון הזה, כי הם גם מבינים בסופו של דבר שהסרטון הזה לא יביא להם קולות, לא בתוך החברה החרדית ולא מחוץ לחברה החרדית. זה היה אולי כאילו להטריף אולי נגד העניין הזה של לנסות לשנות סדרי עולם מבחינת הגיור. זה לא, תשמע, אפשר לעשות סרטון כזה מבחינתם אולי סתם באמצע השנה, אבל זה לא קמפיין בחירות, ככה לא מביאים קולות, לא מתוך החרדים ולא מחוץ. עכשיו, הבעיה הגדולה בחברה החרדית היא כבר בעיה גדולה בשנים האחרונות, האינטרנט. האינטרנט בעצם גורם לאנשים שחלק מהחברה החרדית, אבל הם לא ממש חלק מהם. זאת אומרת, הם עדיין בתוך המשפחות, בתוך השכונות, אבל הם לא באמת חלק מהם. איך אומרים? למרוד בממסד. ויהדות התורה תקבל את ה-6-7 מנדטים שלה. זה בוודאות. למה? כי רוב רובו של הציבור החרדי מקשיב לרבנים ולא מעניין אותו כלום מה שקורה מסביב. אבל יהדות התורה גם רוצה את המנדט של החרדים העובדים, של החרדים הלומדים, של החרדים הממורמרים, זה לפחות 2-3 מנדטים שמסתובבים בדרך כלל מנדט בליכוד, עוד מנדט במפלגות שונות, ועוד מנדט שלא מצביעים בכלל. פשוט אנשים לא מצביעים. שלושת המנדטים האלה הם מנדטים יקרים ליהדות התורה. אני לא רואה כרגע שהשלושת המנדטים האלה הולכים להגיע ליהדות התורה. ואם הם לא הולכים ליהדות התורה, למי הם הולכים? לציונות הדתית? אז ככה. לליכוד? למי? לש"ס? לא, לש"ס לא. אני לא חושב שלש"ס הרבה, אבל אם יש הרבה חרדי, אני שוחחתי עם לא הרבה, אני לא יודע אם אפשר, זה לא מתגם מייצג, אבל שוחחתי בחודשיים האחרונים עם די הרבה חרדים אשכנזים, שאמרו לי שהם רוצים להצביע למפלגה חרדית, לג' הם לא מוכנים בשום פנים ואופן להצביע, אז הם יצביעו לש"ס. יש מנדט שלם שיגיע לליכוד, אולי אפילו יותר, וכפי שזה נראה, יש מנדט שלם שיגיע לציונות הדתית, לבצלאל סמוטריץ'. מאוד אוהבים אותו בחברה החרדית, אבל אני אומר שוב, אוהבים אותו בחברה החרדית, אלו שנמצאים באינטרנט ובקבוצות וואטסאפ ובכל מיני רשתות חברתיות. אלו שנמצאים, אלו שמנויים על עיתונים יומיים, מפלגתיים, יתד, המודיע והמבשר, הם ימשיכו להצביע ליהדות התורה. עכשיו... אותו? כן. אני רואה הקמפיין של בצלאל סמוטריץ, הוא מאוד מחושב, כל מה שקורה לחרדים, הוא נזהר, לא, איך אומרים, להטריס, לא לבוא לקחת קולות בכוח, לא להתערב יותר מדי, הוא גם רואה שהוא לא צריך לעשות את זה, זה קורה לבד. יש קריאה מטורפת ברשתות החברתיות החרדיות, להצביע לסמוטריץ. אם בסוף אותו בן אדם יבוא ויצביע לבצלאל סמוטריץ, אני חושב ש-50% מתוכם שאלו שאומרים שהם יצביעו לסמוטריץ. היה אגב איזשהו ניסיון ככה לנגוס אחד בשני כשיהדות התורה הגיעה ליצהר, ומצד שני איתמר בן גביר הלך לבני ברק, אבל הניסיון הזה די נקטע באיבו. אגב, איתמר בן גביר ביטל את זה שלו בבני ברק, אולי כדי לא יותר מדי לעורר, ויצר בסופו של דבר לא מה שיגרום לאנשים שם להצביע למפלגה כזו או אחרת בגלל שמישהו יהיה לשם. אני מניח ששני הצדדים מנסים, איך אומרים, להרגיע את הרוחות ולא להפריע, כי בסופו של דבר אם הציונות הדתית לא תעבור את אחוז החסימה, מי שיפגע מזה זה החרדים. הם לא יהיו בממשלה, תהיה ממשלת שמאל, אז תהיה ממשלה בלי החרדים, אז הם לא חכמים גדולים ללכת ולהיכנס בסמוטריץ יותר מדי. כן, הם מסתדרים יופי. תגיד לי, לגבי האחוזים בהצבעה החרדית, אתה רואה אותם עכשיו בסבב ד' עולים בגלל כל מה שקרה עם הקורונה, או שאתה רואה אותם אחוזים כמו שהיו בכל זה? אני חושב אותם אחוזים פחות או יותר, לפחות איך שזה נראה. רק מה, אני, החשש של החברה החרדית זה מאנשים שלא הולכים להצביע. כי אם בן אדם אומר, אני לא מוכן להצביע לג' אבל אני אצביע לסמוטריץ', זה לא משנה, כי הכל בסופו של דבר נשאר בגוש של נתניהו או של החרדים. אבל אם הבן אדם נשאר בבית, מבחינתם זה כל שהולך לשמאל. הבעיה של החברה החרדית זה לא למי יצביעו בכלל, זה אם יצביעו. זה הבעיה של החברה החרדית. ש"ס, אני רואה אותה במצב מאוד טוב. להערכתי הם יגיעו ל10 מנדטים, שוב, זה תלוי באחוז ההצבעה. הם יגיעו ל10 מנדטים, יש להם קמפיין נקי, קמפיין מאחד, קמפיין טוב, קמפיין של אהבה, של חיבוקים. יהדות התורה, שוב, כי יש אדם אחד שקובע. אי אפשר במפלגה ששניים או שלושה או ארבעה אנשים יקבעו, זה פשוט לא עובד. ואנחנו רואים את זה גם במפלגות אחרות, תסתכלו את מרד. מרד זה, יאיר גולן אומר ככה, הוא אומר ככה, וזאת אומרת ככה, אי אפשר ככה לנהל מפלגה. ולכן הם נראים איך שהם נראים. טוב, במרד יש בעיות אחרות, אבל
אני אומר, החשש, אם אפשר לסכם כזה את הסיפור, החשש של החרדים זה לא מה יצביעו, אלא זה האם יצביעו. כי מה יצביעו זה לא באמת משנה אם זה ג' ש"ס או הציונות הדתית, או אפילו בנט. אפילו בנט זה גם לא נורא. אבל... אגב, כן. אבל... ואם אני חוזר רגע לאותו... כן, סליחה, ואם אני חוזר רגע לאותו מנדט שאמרת שהוא... לא יצביע בשום פנים ואופן לדגל התורה, ליהדות התורה, אז בעצם, למי הוא כן יצביע? למה הוא לא, קודם כל, למה הוא לא יצביע להם בשום פנים ואופן? מה הטענות שלהם נגד, תראו, נגד המפלגה? אני, הציבור החרדי עבר שנה קשה, כמו כולם. רק את הציבור החרדי זה יותר משפחתי, אז יותר מרגישים את זה. ואם אתם שואלים, אם תשאלו אנשים ברחוב, הם יגידו לך, תשמעו, אנחנו לא מרוצים מחברי הכנסת של יהדות התורה, אבל אנחנו כן נצביע להם, כי ככה הרבנים קובעים. בסדר, זה 6-7 מנדטים אולי, אבל יש עוד 2-3 מנדטים שלא מסכימים עם זה, והם אומרים, גם תראו, היו, והם יגידו לכם, זה לא בדיוק אמרו ככה, הרבנים לא אמרו ככה, וזה כן אמרו ככה, הם לא יצביעו, הם מאוד מאוד כועסים. עכשיו צריך להבין, אותם אנשים שמתכננים לא להצביע לגימל, זה לא אנשים שמאוד מאוד אוהבים את גימל כל השנים, גם בשנה הרגילה, בלי קורונה. זה אנשים שאיך אומרים, מחפשים סיבה לא להצביע לגימל. ועכשיו עם כל הכעס והצבים, ואיך שהתנהלו, ואיך חברי הכנסת, כן, אז הם החליטו שהם לא מצביעים. אני שוב, החשש הוא לא למי, החשש הוא האם יצביעו. אני להערכתי הרבה חרדים ישבו בבית, וזה מבחינתי המכה הכי גדולה של החברה החרדית, כן. שחרדים לא ילכו להצביע. מספיק ש-5,000 כן. חרדים לא מצביעים, והלך המנדט, השביעי או השמיני. לא, השמיני אין סיכוי. כן. אתה יכול להסביר את חוסר ההתייחסות של חברי הכנסת החרדים, אתה יודע, לכל ההתאפלות הזאת לחרדים, אני זוכר את הלילה באמת הנורא הזה, שהמשטרה נכנסה בכוחות גדולים לבני ברק, ורימוני ילם ואשן, איפה חברי הכנסת החרדים? זה הציבור שלכם, איפה השרים? אז חברי הכנסת החרדים, תראו, אי אפשר לבוא אליהם בתלונות כל היום. הם באמת מנסים, בסופו של דבר צריך להבין, ששוב, זה עוד פעם בעיה, שחברי הכנסת החרדים, בעיקר יהדות התורה, זה רק יהדות התורה, לא מתנהלת כמפלגה אחת. אין המסרים לא אחידים, ההחלטות לא אחידות, אין אחד שקובע, יש שם 6-7 אנשים שקובעים, וככה זה נראה. אז חק אחד כן, אמר שצריך תראה. לתת נגד המשטרה, הנה, חק אחד אמר שלא צריך לתת נגד המשטרה, חק אחד אמר שצריך לחבק את המשטרה, חק אחד קרא להם דברים, קרא להם קריאות גנאי, לכן הם נראים ככה. אבל אני לא שמעתי אותם, אתה יודע. אני לא שמעתי אותם בכלל, מילא, אם הייתי שומע, אתה יודע, לפעמים אתה שומע בציונות הדתית, איתמר בן גביר אומר ככה, ובצד סמוטריץ' אומר אחרת, אבל אתה לפחות שומע אותם. פה, אתה יודע, נכנסים בחרדים והכל, ולא שומעים אותם. זה לא רק הסיפור עם בני ברק, זה הסיפור שהיה עם הסעות בפורים, שפשוט ביטלו את התחבורה הציבורית לחרדים, זה הסיפור שהיה אז בירושלים, בבני ברק. אבל זה גם משהו שהיה אפשר להתארגן מראש, החברי כנסת, השרים, הרי יודעים שמגיע פורים, יודעים שיכול להיות בעיות. זה כאילו נפל ברמב"ם. הפורים שהוא שם פורים זה מחטף, זה מחטף שנעשה תוך כדי כן, וחברי הכנסת החרדים נרדמו לצערי, וזה פוגע בהם עכשיו. אין מה לעשות, אבל אי אפשר לבוא אליהם כל היום בתלונות, בסופו של דבר, כל הזמן בתלונות. כן, הם נכשלו בדבר אחד או שניים, וזה דברים מאוד קריטיים. אני אומר, אני לא רואה איך אפשר לשכנע חרדי במורמר, להצביע בסופו של דבר למפלגה הזאת, אני מדבר על חרדים שגם ככה לא אוהבים כל כך את כל העניין של להצביע. עכשיו, אתם יודעים, יש גם פתאום חרדים חדשים שמחליטים שהם לא מצביעים כי השיטה, הם אידיאולוגיה, הם לא מצביעים, כי חברי הכנסת סתם ופה ושם, פתאום הם מחליטים שהם סאטמר, שהם נטורי קארטה, גם יש כאלה אבל קולות. ינקי, כן. בקטע הזה החרדים לא שונים מכולם, ולשכנע חרדים ממורמר... כן ללכת ולהצביע, זה בדיוק כמו לשכנע ימנים ממורמר כן ללכת ולהצביע, וזה כמו לשכנע שמאלנים ממורמר כן ללכת ולהצביע, כי אם אתה לא מצביע, אתה נותן את הקול שלך לצד השני. וגם לחרדים יש צד שני. ובסוף אנשים באים. גם להם יש צד שני. אני חושב שאפשר לסכם את כל הדבר הזה בעצם שני משפטים. משפט אחד זה, החרדים לא מוטרדים למי יצביעו, אלא הם מוטרדים אם יצביעו, וגם החרדים מוטרדים מאוד מאוד, ממה יקרה אחרי הבחירות, יש מצב שהחרדים לא יהיו בקואליציה. ותבינו, כן, בשביל החרדים לא להיות בקואליציה, זה אסון. אתה רואה אותם הולכים לקואליציה עם יאיר לפיד, ינקי?
אתם שואלים שאלה טובה. אני חושב שזה כן, אבל לא במקשה אחת. זאת אומרת, שליצמן נגיד יגיד שהאדמור שלו אמר לו לא להצטרף ללפיד. אני חושב יכול להתפטר לחזור או להתפטר לחזור, אתה יודע, זה כבר שיטה שעבדה בעבר. אני לא חושב שהוא ייכנס, הוא עצמו, אלא אם כן האדמור שלו יגיד לו, אני לא רואה את גור מאשרת לשבת תחת לפיד, אבל חשוב לזכור שש"ס ישבה תחת רבין ופה ושם, אם כי זה לא אותו דבר, כמו שאנחנו רוצים לדמור, כן, זה לא אותו דבר, אז נכון. זה תקופה אחרת. אני לא, אבל צריך לזכור דבר אחד, בסופו של דבר מה שמונח בפני החרדים זה עולם כן. התורה, ומה שהרבנים יגידו. ינקי, ואם הרבנים כן. יבואו ויורו לשבת תחת לפיד, כן, אנחנו... הם ישבו. כן, אנחנו צריכים לסיים את השעתיים שלנו, ינקי פרבר, בחדרי חרדים. תודה רבה לך, מאוד מעניין. תודה רבה. בבקשה, יום טוב. יום טוב. רואי, אנחנו סיימנו את השעה הזאת, שעה מעניינת. התחלנו עם, אתה יודע, ערבי יהודה ושומרון, חיסונים, כלכלה, פוליטיקה. סיימנו במאה שערים. כל מה שיש לנו בימים האלה וסיימנו במאה שערים. תודה רבה, רואי, שהיית איתי פה. תודה לך, תודה. אנחנו, אני פה ביום רביעי, ב-8 בבוקר, ואנחנו נתראה. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. תודה, יום טוב. יום נפלא.